בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, באולפנינו בקריית אתא, בוקר טוב ארז צדוק. בוקר אור בועז, בוקר אור, אתה יודע, עברתי היום בכביש 6, ראיתי את השלט של זיכרון יעקב, ושמחתי לדעת שהיא עדיין קיימת. תהיה קיימת תמיד, מספר 7 לא תהיה קיימת תמיד, הכל בסדר, לאט לאט, לאט לאט. כן. איך אומרים, מה 7, מה כמה, פשוט כך. טוב, אבל אלה השותפים של בנט, אל תשכח. אל תשכח, כדי להקים ממשלה, אם בנט רוצה להיות ראש ממשלה, כמו שהוא מצעיר, עם 10 מנדטים פחות, זה רק בישראל יכול להיות מישהו עם 10 מנדטים ופחות, אפילו קצת יותר, ראש ממשלה, גם שר באותה מריצה. אתה יודע למה אני מדבר על מריצות הבוקר? אני מקווה שגם בישראל אי אפשר, אפשר להציר על זה, אבל אי אפשר להיות, אני מאוד מקווה. כן, אז טוב, אז בנט יהיה ראש ממשלה, ואדון, כולם פה ראשי ממשלות, עוד מעט נקווה גם שהפייסבוק שלנו ייפתח, שצריך להיפתח של התוכנית, ואז נוכל גם לראות תגובות של הצופים שלנו כאן, אבל באמת, זה לא שניים אוחזין בתלית, זה הרבה אוחזין בתלית, ותכלס רק אחד מחזיק אותה כבר הרבה זמן, וכנראה גם ימשיך להחזיק אותה, ארז, לא? כן, אני חושב שכן, אני מעריך שכן, אני מקווה ש... שרק נתניהו ימשיך להחזיק בתלית הזאת של ראש הממשלה. אבל אתה יודע, הבוקר צריך להגיד בועז שהשותפים הפוטנציאליים של בנט ושר הם לא רק מראנה והעבודה וקריב וכל אלה, ולא רק מרץ, אלא גם ליברמן. הוא מבחינתי, אני שם אותו באותה חבילה ביחד איתם. ליברמן אתמול וגם הבוקר, אתה יודע מה? כמעט אני אגיד, הוציא את עצמו מכלל ישראל... אותו אנטישמיות נוראית בועז, ההסתה נגד החרדים ונגד נתניהו עברה באמת כל גבול, כל גבול. אני רוצה להזכיר לו אגב מה קרה לאחרונה שאמרה בתוכנית בידור פוליטית שהיא ובוז'י הרצוג, אני מדבר כמובן על ציפי לבני, היא ובוז'י הרצוג יורידו את הזבל ביחד והתכוונה לנתניהו. אנחנו יודעים שמאז היא מורידה את הזבל בבית ונשארה בחוץ. בוז'י הרצוג גם בחוץ ונתניהו עדיין ראש ממשלה. אז אני רק מזכיר לליברמן מה קורה למי שמדבר ככה. אבל תשמע, בוא, כשאנחנו מדברים על ליברמן, אני תמיד אוהב להזכיר משהו שאנשים שכחו ושמראה מי האיש. אני לא מדבר על המשפטים, אני לא מדבר על עדים שנעלמו בועז. ואתה יודע מה, אני גם לא מדבר על הילדים המיליונרים הצעירים והנורא מוצלחים שלו, שפתאום יש להם מיליונים מעסקים לא ברורים. אני רוצה לקחת אותך בועז רגע לאיחוד הלאומי בזמנו, לרחבעם זאבי, רצח רחבעם זאבי גנדי, השם יקום דמו. ואני רוצה להזכיר לך בועז, שרחבעם זאבי ואביגדור ליברמן, שניהם היו שרים איתם האיחוד הלאומי, שניהם התפטרו מהממשלה, אם אתה זוכר, אז אתה בטוח זוכר, את רצח התינוקת של אבת פס בחברון, על ידי ירי צלף מהבפננה. וליברמן וגנדי, אז ליברמן היה ימני, הם דרשו משרון להיכנס לשכונת אבו סננה, שרון סירב, ועל הרקע הזה גנדי לחץ להתפטר מהממשלה, וליברמן התפטרו מהממשלה. גנדי נרצח לפני שההתפטרות נכנסה לתוקף. מה עשה ליברמן באותו רגע, בועז? עוד בטרם יבש הדם של השותף שלו, הוא הלך ולקח בחזרה את ההתפטרות שלו. בועז, איזה בן אדם עושה כזה דבר? איך בן אדם בוגד, סליחה, בחברו המת הנרצח, שדמו טרי, בוגד בסיכום שלהם וחוזר לממשלה? זה ליברמן. זה ליברמן. אין מה לצפות מהאיש הזה לשום דבר אנושי, לשום ערכים, לשום כלום. המערכת הפוליטית צריכה להקיא אותו מקרבה. המצביעים, אני לא מבין מצביעים שמצביעים לו, באמת, אז לא מבין. לא מבין את האנשים. מה, אתה לא מבין? תגיד לי, מי מצביע לו? כאלה שיש שם קבוצה של בערך 4-5 מנדטים, שאין להם שום מושג בעברית. חלקם לא יהודים בכלל. חלקם רק תגיד להם להפוך את המדינה הזאת ולאכול חזיר ברחוב, זה מה שהם רוצים. זה בכלל לא מעניין אותם. אתה אומר להם את המילה חרדים, כאילו הכניסו להם לראש לא יודע מה. זה הקבוצה הזאת שמצביעה לליברמן. מה אתה מצפה? מה מפליא אותך, ארז? האנשים האלה חיים על שנאה.
שונא, חלקם אפילו לדעתי לא אוהבים יהודים בכלל, כי הם לא יהודים. ואתה רואה את זה עליהם, אתה זוכר אז את הדלי ברמן הזה? זה אותו דבר, זה נותנים להם פתק, לכו תצביע, הרי בבחירות מאחת הקודמות הראינו סרטונים של כאלה שמראים להם מחוץ לקלפי, נותנים להם פתק, תיכנסו עם זה פנימה. אלה אנשים שלו, יש לו עוד קצת גם קצת אחרים, לא הרבה, וזהו, וזה ליברמן שכותבים עליו משהו, מאיים בתביעות כל הזמן, כאילו חושב שהוא מפחיד מישהו, מת לפגוש אותו בבית משפט פעם, אתה יודע, לדבר על כל היתר ש... שכתב כאן מישהו, למה לא מעמידים אותו לדין? אז לא מעמידים אותו לדין. לא מעמידים אותו לדין, כנראה שהוא מהקבוצה הזאת של החבר'ה המיוחדים, שאין צורך להעמיד אותם לדין, כי משחקים את המשחק. בדיוק. ככה לפחות לכאורה זה נראה. אז באמת צריך לדבר על כל הדברים האלה, ואתה יודע, אני רוצה להקריא לך את מה שמצייץ הבוקר, יושב ראש הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', הוא כותב, אני מצפה מכל ראשי המפלגות מימין ומשמאל להודיע עוד היום שלא ישבו עם האיש המסוכן הזה באף ממשלה. אין בפוליטיקה הישראלית מקום לשיח ביבים, פלגני ופוגני, כפי שאביגדור ליברמן מוביל, הציונות הדתית לא תשב איתו בממשלה. אבל בוא נשים את הדברים על השולחן, ארז. נפתלי בנט יישב עם האיש הזה ולא משנה מה הוא יגיד. לגמרי. נפתלי בנט לפחות לא מצהיר שהוא לא יעשה משהו אחר. נכון. זאת אומרת, אתה מצפה מנפתלי בנט לבוא ולהגיד הבוקר, אני עם דבר כזה לא יושב. כי לא יכול להיות שנפתלי בנט מצד אחד מגן על חרדים לבחורה, ומצד שני, לא אכפת לו לשבת עם מי ששונא אותם, שנאת מוות, או לפחות עושה את המשחק הזה בשביל לקבל קולות, או לא יודע מה, או העיקר להפיל את נתניהו, אז בשביל להפיל את נתניהו אפשר לשנוא יהודים. זה הסיפור הזה, ואני לא רואה, אני באמת מאוכזב, אני חייב לומר את זה, אני מאוכזב קשות מנפתלי בנט, כי אתה יודע, יש את המשחק הזה שלפני הבחירות, המשחק המקדים, הכל בסדר, אבל כשמגיעים לרגע האמת, אתה מצפה מנפתלי בנט, מצפה ממנו, לבוא ולהגיד, יש קווים אדומים. נכון. ולא הערבים, אנחנו יודעים שאם הרשימה המשותפת זה קו אדום של כולם, לא, זה לא, לא מחפשים לשמוע את זה בכלל, זה ששואלים אותו עליהם, זה כבר לא טוב. זה כבר לא טוב, כי אם יש פתאום חשד, האם הוא יכול לשבת איתם, זה כבר לא טוב, כי הלו, זה בנט, מה קורה פה? בנט שקד, מה קורה פה? ועוד דבר אישי קטן, היינו באלת, וביקשתי לראיין את בנט, הוא כתב לי, אני 10 ימים נגמל כבר מרעיונות. וכולנו בעצם, כל ימינה אומרים לך את זה. כמה דקות אחרי אני שומע את הילד שקט בגלי צהל, אותו מתראיין. הם נגמלו מרעיונות בימין, אתה מבין? כי קשה להם לשמוע שאלות, האם תשבו עם הימין? הם לא מוכנים לענות על זה. זה משחק כפול שאני לא יכול לסבול אותו לפני בחירות, באמת. אני באמת אומר את הדברים האלה בצורה כזאת ברורה. טוב, בשמאל הם מקבלים ליטופים. זה נוח, זה נחמד. הם נגד ביבי, למרות שהם לא אומרים שהם לא ישבו איתו כמו שר, אבל הם נגדו, ולכן הם מקבלים ליטופים, ולכן הם לא באים להתראיין אצלנו, וגם אני הזמנתי אותם לבוא להתראיין, כי הם כעסו עליי שאמרתי שהתוכנית הכלכלית של ימינה היא יומרנית ולא ריאלית ולא ישימה, אז כעסו, אמרו, בואו תתראיינו. בואו תתראיינו, אבל הם לא נוח להם להתראיין כששואלים אותם, שוב, כמו שאמרת בדיוק, שאלות קשות מימין, ואת יודע מה? אתה אומר שאתה מצפה מבנט היום להגיד שהוא לא יושב עם ליברמן, וזה נכון, וצריך גם לציין לטובה את בצלאל סמוטריץ', שבאמת, אתה יודע, יוצא נגד ליברמן כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, ואומר על האיש הזה את האמת. אני ציפיתי עוד אתמול מנפתלי בנט לגנות את הדברים. שותף שלו, שותף שלו. וגם אם הוא יגנה, הוא יישב איתו. כי הוא לא יכול, בוא. הוא לא יכול להקים ממשלה, או להקים בוודאי לא יכול, בוא. אבל כי ללפיד לא ייתן לו. אין מצב ש... בוא נלך לפי סקרים, למרות שאנחנו לא מאמינים סקרים, אבל אין מצב ש-20 ייתן ל-10 להיות ראש ממשלה. בוא, בטח לא לפיד, שהוא בפוליטיקה לא פחות מבנט. בוא, צריך לומר את הדברים האלה. ואין סיפור שהדבר הזה יקרה. עכשיו, כשאתה מסתכל על כל החבילה הזאת, אתה מצפה שיקום אדון נפתלי בנט, אם אתה ימין, תתמודד על קולות ימין. אל תתמודד על קולות שמאל. היום הוא מתמודד על קולות שמאל. צריך לומר, כי הוא יודע שבימין הוא לא עבר את אחוז החסימה בפעם הקודמת, שהוא רץ לבד, אני מזכיר לך, ימין החדש, והוא מתמודד על קולות שמאל. ואי אפשר להתמודד על קולות שמאל ולהיות ימין. כי אתה מרגיש גנב, לא? לא יודע, לא אוהב את הקטע הזה, אבל בוא נראה. בוא רגע לפני ההפסקה, אני רוצה עוד נושא איתך שהוא באמת... אתה יודע מה? בוא נדבר אחר כך על יהודה משי זהב, בסדר? בוא נצא להפסקה, יש לנו עורך דין איתמר בן גביר, כי זה קשור להכל, ואחר כך אנחנו נדבר על יהודה משי זהב,
שבאמת אני מכיר אישית הרבה יותר טוב מאחרים, ויש לי כמה מילים גם בעניין הזה, בטח גם לך. חשוב לומר את הדברים, וחשוב להעמיק בנושא הבעייתי הזה. אנחנו נצא להפסקה קצרה שם בירושלים, ואנחנו מיד נחזור כאן לאולפן בקריית אתא. מיד. חזרנו, בוקר טוב ישראל, בוקר טוב ישראל. ארז, צחקנו קצת בהפסקה. כן. מה רע לנו? מה רע לנו במדינת ישראל? אתה רואה את שערי המטבעות בצד, אתה כל פעם שאתה רואה שערי מטבעות, אתה מבסוט. אני כל פעם שאני רואה את שוק הון, אני מבסוט בסך הכל. שמע, שוק עולה, הכל בסדר. הנה, עכשיו הוא מתחיל. רק שאלתי אם אתה מבסוט, לא לקבל שוק משוק. טוב, אז יש גם את האופנה הזאת, שיק, שוק, אתה יודע, כל ה... יאללה, שיק, שוק. טוב, רצית להשלים איזה משפט על ימינה, לא? על ימינה שמאלה. כן, תשמע, אתה אומר שהם רוצים את קולות השמאל, והם רוצים את קולות השמאל ולקחת אותם לימין. הם רוצים את קולות השמאל כי אין להם ימין, נקודה. כן, אבל הבעיה עם ימינה זה שהם רוצים הכל. תראה, הם רצו בהתחלה את הקולות מהקורונה, נפתלי בנט עם הקורונה והכל. הקורונה נגמרה, יש חיסונים, הכל בסדר. הלכה האג'נדה הזאת. הלכו לאג'נדה הכלכלית, עשו מהר, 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 מהר תוכנית כלכלית. מה לעשות? יומרנית, לא ישימה, אפשר להוריד את המילים, את המיסים בבום, בתקופה כזאת, ולצפות שהכל יהיה בסדר. אי אפשר לשוות אותנו לסינגפור, מדינה כל כך שונה מאיתנו. בסדר, עשו כזאת תוכנית, הבינו שזה לא אמין. אוקיי, מה עכשיו? או שנמשיך להיות נגד ביבי ונעשה כך את קולות מהשמאל, אבל זה לא מספיק לנו גם כדי לעבור את אחוז החסימה, ואנחנו יודעים שבסוף הם לעבור, אז בואו נלך גם לציונות הדתית ולבתי הכנסת ונזכיר לכולם שאנחנו, אנחנו הציונות הדתית ולא בצלאל. תחליטו מי אתם כבר, אי אפשר גם זה וגם זה וגם זה וגם זה, זה לא עובד, הציבור לא קונה את זה, אי אפשר לזגזג כמה פעמים במערכת בחירות אחת בזמן כל כך קצר. זה לא עובד. תחליטו מי אתם ולכו עם זה, ואולי יהיה איזה ציבור שילך איתכם. זו דעתי. אני גם אומר את זה אגב לראשי ימינה, לחלק מהם לפחות. תחליטו מי אתם. מה אתם? מה אתם רוצים? ותתמקדו. אי אפשר לרצות הכל. זה מאוד נכון פשוט, מאוד פשוט. ארז, מאוד פשוט. בנט רוצה להיות ראש ממשלה. מקדים את זמנו, לגמרי. ראש הממשלה בנימין נתניהו נמצא בסי, כל הזמן אנחנו אומרים שהוא בסי והוא מגיע לסי חדש. אי אפשר להתווכח, בוא, אי אפשר להתווכח עם זה שכולם, מי בנט ואחרים למטה, בנט היה מבקר הכי חריף בענייני קורונה, כולם נפלו. כן. בנט דיבר עד לפני חודשיים על אנחנו נוציא את המדינה מהקורונה, כלכלה והכל. הוא אמר, מה הייתה הסיסמה שלו? 400 אלף, ניתן עבודה ל-400 אלף, נכון? יש עבודה, לא? הם לא באים. הנה, יש עבודה. יש עבודה. יש עבודה. אני דיברתי עם שני מנכלים של מלונות באילת, היינו עכשיו באילת. דיברתי איתם. ואמרו, הם לא באים לעבוד, אנחנו מציעים לאנשים לא באים לעבוד. יש עבודה. אז נפתלי בנט הבין שזה כבר לא עובד. אגב, ראיתי את הציוץ שלו, שהוא בדרך לאילת לדבר עם... עם האילתים, עם העסקים, להוציא אותם מהכלכלה, ונפתלי בנט לא היה לו בדרך לאילתים, ולא בדרך לכלכלה. נפתלי בנט היה בדרך לכנס שם של מנהלי מוסדות בציונות הדתית, והוא בא לנעום, ובבוקר חזר. הוא לא בא לשום אילתים ושום בטיח, וחבל שמספרים את הסיפורים האלו. הוא זמן לכנס שידע עליו כבר הרבה זמן מראש, והגיע אליו, ובעמדה שלנו, כל אנשי ימינה שהיו אמורים להגיע להתראיין, כמו דוד, ברחו כמו שפנים. שפנפנים קטנים, הם ברחו, שפני סלע, שמתחבים מאחורי הסלע, כי לא בא להם לדבר. איזה פחדנים אתם בימין, אני לא יאמן. חוששים לדבר עם ערוץ 20, נהייתם לפיד. פשוט ככה, ליברמן, לפיד, למד, למד. למד, שיעור נהיגה, אתם צריכים ללמוד. ככה זה במפלגות האלה, אבל חבל. בואו נחלף מילה על יהודה משי זהב. קודם כל, מעניין אותי לשמוע את דעתך על כל הסיפור הזה. תשמע, אני גם צייצתי בנושא. קודם כל, כאב לי מאוד. כאב לי מאוד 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 לשמוע. הייתי בחתונה, אגב, על פי התו הירוק, בועז, עוד מילה אחת, סליחה, לפני יהודה משי זהב, כשזה קרה, הייתי בחתונה על פי התו הירוק, אז ראיתי את זה רק בלילה מאוחר. תקשיבו, חתונה, כמו פעם, ממש כמו פעם. היינו בחוץ, זה היה גן אירועים, מלא אנשים, בחופה, נכנסנו פנימה לאכול, השומר בכניסה בדק שלכולם יש תו ירוק,
איזה תענוג, איזה תענוג, כשכל העולם עדיין מתמודד עם הקורונה, הסגרים, העסקים סגורים, הכל סגור, אנחנו חוזרים לחתונות, חוזרים לחיים, באמת. זה היה בועז מדהים, באמת מדהים. עכשיו תראה, חזרתי הביתה בלילה, ראיתי את החדשות האלה. תשמע, קודם כל, כל אדם, אתה יודע, עומדת לו חזקת החפות עד שתוכח אשמתו, והוא צריך להגיד, מכחיש את זה, וצריך להגיד גם שזה פורסם בעיתון הארץ. מצד שני, יש כל כך הרבה עדויות שנאספות על ידי גופים באמת, אתה יודע, אמינים מאוד, נורא נורא קשה. ומצד שישי, הוא גם ויתר על פרס ישראל כל כך מהר ופרש מהכהונה שלו בזקר בינתיים. אני לא יודע מה לחשוב, אני עדיין, אני שונא משפטי שדה, אני נגד משפטי שדה, ואני מחכה שתתחיל חקירת משטרה ושתוברר האמת. בוא, אז אם זה נכון, זה מזעזע. קודם כל, לא בטוח שתתחיל חקירת משטרה בכלל. כן, אני מקווה, מדברים הבוקר על זה שהיא תתחיל, מחכים או לתלונה ראשונה, או שהיא תתחיל גם בלי תלונה בעקבות כל העדויות שנאספות, כי חלק מהעדויות, כמו שאני הבנתי, יש 6 מקרים, נוספו עוד כ-10 עדויות, 10 עדויות חדשות בנושא הזה, וחלק מהעדויות, חלק לא קטן מהעדויות בו, אז עדיין לא חלה עליהם התיישנות, ולכן כנראה תתחיל חקירת משטרה. אני מחכה לחקירת המשטרה, אבל בוא, אז אם זה נכון, זה מזעזע שבתוך אדם, את יודע, עם כל כך הרבה זכויות, שמאחד איתם, וגם אני כמו רבים פגשתי אותו באיזשהו כנס, בפאנל, ודיברנו, ואדם כל כך מאחד בתוך אדם כזה, מסתתרת אולי, שוב, אולי לכאורה, והכל מפלצת. מזעזע, אין לי מה להגיד, פשוט מזעזע, והשתיקה של כולם הרבה יותר מזעזעת, כי מי ששתק בו אז, מי שידע ממש, לא שמע שמות, מי שידע ממש את המקרים והיו מעט כאלה ושתק, שמע, יצטרך לתת דין וחשבון בבית דין של מעלה. טוב, אני חייב לומר לך שפגשתי את יהודה משי זהב באילת, פעם אחת החלפנו כמה מילים, פעם שנייה התחבקנו, ורגע, פעם האחרונה שראיתי אותו, זה היה, ואני מזכיר שוב, באילת, הוא היה בכנס, הוא זמן גמול לכנס, היה צריך לדיבר בכנס, וריגש הרבים שם, וקיבל מחיאות כפיים סוערות בכנס עצמו באילת, כמה שעות לפני הפרסום של הדברים. מעניין איך הוא היה אז בסערת רגשות או לא, אם הוא כבר ידע או לא, כי הוא ידע שמשהו מתבשל, אבל את התגובה ביקשו ממנו ממש בזמן ש... בשעה הזאת שככה שוחחתי איתו, אני חושב שאני עיתונאי היחידי ששוחח איתו רגע לפני האחרון, לא היחידי אולי, אבל האחרון ששוחח איתו רגע לפני הפרסום, ולא ראית עליו, אני חייב לומר, מה שכן, הוא היה אמור להתראיין אצלנו בעמדה בבוקר ביום חמישי, משום מה החליט שלא, אז יכול להיות שהוא כבר הבין שמשהו קורה, ובערך באזור 11-12 ככה נפרדנו לשלום באילת, הוא עזב ונסע, וכל הסיפור הזה אחר כך התפוצץ. ואני אספר לך ברמה האישית, אני בקשר מאוד מאוד טוב עם יהודה משי זהב, אני פגשתי בו לפני המון המון שנים, בפעם הראשונה, המון שנים, ואחרי שיחה איתו הפכתי להיות בתור מתנדב, דובר זק הצפון, ברכת הדרך של יהודה משי זהב, עזרתי לארגון כמה שאני יכול ברמה של הקשקשת לדבר, אתה יודע, הם עושים דברים הרבה יותר גדולים, ממה שאני מסוגל בא בתחום הזה. עזוב, רשימת הארגונים שאתה עוזר. עזוב, עכשיו, אני לא הנקודה, באמת שלא. ובאמת, אני מכיר את יהודה משי זהב, באמת, לפני ולפנים, מכל הכיוונים, ובשיחות שהיה מדבר עם אנשים, ופתאום דמעות זולגות לו, ולמה אני מזכיר את זה? כי כשאני קפצה לי הכתבה, והראו לי אותה, זלגו לי דמעות, אני חייב לומר לך, כי אתה יודע, אתה קורא שורה ראשונה, אתה אומר, די, נו, קיבל פרס ישראל, מפריע לכולם עכשיו, ואז אתה קורא עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ורשימה שלא נגמרת, ובאמת, זלגו לי דמעות, אני אומר לך, כי כל הדבר הזה שאתה רץ איתו, ואני חושב, אני לא נכנס עכשיו לאם קרה או לא קרה, אנחנו באמת לא יודעים, לפעמים מבשלים לאנשים חבילות שלא יהיו ולא נבראו, ואנחנו מספרים ואומרים את זה כל הזמן, ראש הממשלה בנימין נתניהו, 3 תיקים תפורים, שברור לכולם שהם תפורים. וזה אהב ודע, והכל בפנים, אתה יודע. אם אנחנו לא יכולים להגבלה, זה סיפורים אחרים לגמרי, אבל עדיין, בסיפור שאפשר גם אותו לנפח, כי יהודה משי זהב, תשמעו, אני יודע היטב, במשך שנים מחפשים את האיש. מחפשים אותו מהכיוון החרדי, אגב. חרדי הקיצוני שלא אוהב את זה שהוא מתחבר לחילוניות ומחבק את כל עם ישראל. יש כאלה שלא אוהבים את הסיפור הזה, במיוחד במקומות שהוא בא מהם, כולל במשפחה שלו חלק. אבל
את האמת אנחנו לא יודעים, יותר מדי סיפורים. אני חייב לומר שמה שהפריע לי כאן בסיפור הזה, באמת, ארז, צריך לשים את הדברים על השולחן, זה שיהודה משי זהב לא בא ואמר, חברים, אני מבקש, מול כל עם ישראל, תביאו לי את המתלוננים, אני רוצה בארבע, במאה עיניים, כל העולם שירה, לא מאה עיניים, כל עם ישראל, אני מוכן להתאמת בכל מקום. בואו תגידו לי מה אני עשיתי. אתה לא שמעת את זה. שמעת אותו נכנע, שמעת אותו מוותר על פרס ישראל. אגב, אני אומר את זה סתם לדעתי, לא בדקתי. לדעתי הוא קיבל טלפון בטח מהשר או ממישהו מסביב, ואמרו לו, עדיף שתוותר, כי אנחנו לא נוכל להתמודד עם זה. סתם. כך נראה לי, כי אתה יודע, לא בדקה אחת פתאום עושים הכל. זה גם לא המלצה של עורך דין בוודאי, ואני לא בטוח שהוא לקח עורך דין, הכל היה כל כך מהר. והדבר השני שפה הוא עשה בשכל, זה שהוא ישעת עצמו כרגע מזקה, כי אתה לא יכול להגיד עכשיו, כל החרדים ככה וכל זקה ככה וכו' וכו'. אז אנחנו לא יודעים את האמת, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה שם, אבל אני אומר שהפריע לי מאוד, שיהודה משי זהב, האיש החזק הזה, לא בא ושם את הדברים על השולחן ואומר, חברים, אני הולך להיאבק על כל הסיפור הזה, לדבק על כל הסיפור הזה, ולהוכיח את חפותי. ולהוכיח שאני, לא חפותי, להוכיח שלא היו דברים מעולם. לא שמעתי את זה וזה כואב לי, וזה נותן איזה אחוז קטן, להבין שמשהו שם יכול להיות אמיתי, וזה לא טוב. ארז, זה לא נשמע טוב. יהודה משי זהב, חבר יקר שלי, עד לפעם ראשונה שאני מדבר עליו זה עכשיו. לא דיברתי חוץ מהחוג הביתי, גם ראיתי מכירה אותו, וזה לא נעים, לא נעים הסיפור הזה בכלל. אני תקווה, באמת, למרות שגורלו נחרץ, זה לא משנה כבר מה יהיה, אנחנו יודעים איך זה עובד בישראל, לצערנו, הוא את הסיפור שלו מבחינה ציבורית גמר, לא משנה מה יהיה. אתה יודע, זה ילך איתו כל הזמן, כי כתבות מהסוג הזה, עוד פעם, אתה יודע, אם אין נשן בלי אש, כל הסיפורים, אני לא יודע. אבל אני אומר, איך שזה נראה, איך שזה מתנהל כרגע, איך שיהודה משי זהב לא יוצא באיזה... אתה יודע, יש לו פייסבוק מאוד פורה, פייסבוק לייב כזה, חברים, לא עשיתי, לא היה לו נברא, תן לנו איזה משהו. נכון. וזה לא קורה. ולכן אני, מהבחינה הזאת, לא נראה לי טוב, ואפשר לומר את זה, אתה יודע, באמת, לצטט תמיד מהמקורות, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זה הסיפור כאן, האיש היה למעלה, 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 אין אחד שלא אוהב אותו, אגב, יהודים, ערבים, דרוזים, כולם, כולם. אהבה עזה לאיש הזה, מדתיים וחילונים, ואגב גם בעולם, ברחבי העולם, יהודה משי זהב, מי שיודע, ברחבי העולם, נשיאים וראשי מדינות, הוא מוכר היטב בזכות פעילותו, ואתה יודע, לצד הזכויות המטורפות האלה, כאילו, אתה יודע, זה משהו שהוא באמת, אין אך ורע, עוד מקו 405 הוא התחיל את כל הסיפור, ואני יודע, באמת, אני יודע כמה הוא עושה ועושה ועושה ועשה, עד לרגע האחרון הזה, והוא גם הרמז, אני עוד רוצה לחזור, הוא אמר בהתחלה, אני עוד רוצה לחזור לפעילות, שעננה ועננה וכל הדברים האלה, אבל מול עננה, אתה צריך להביא שטף של דברים מהצד השני, לבוא ולומר בפה מלא, תסתכלו לי בעיניים, אתם מכירים אותי, לא היה ולא נברא, זה 1, 2, 3 ו-4, עושה מישהו שמחפש אותי, 1, 2, וזה לא נשמע עד עכשיו, ולכן, זה לא טוב הסיפור הזה, ואני אומר לך ברמה האישית, כמי שחבר של יהודה, באמת, ומי שמאוד אוהב ומעריך אותו, ומי שבאמת עם דמעות היה כשהסיפור הזה יצא לאוויר, קשה לי, קשה לי, קשה לי, אני רוצה להתפלל שלא היה כלום, ואני אוסיף עוד משפט, כבר אני מתחיל להיות סקפטי שאם לא היה כלום, ארז. כנראה, תשמע, כנראה, שוב, אני חוזר ואומר, אני בטוח שגם אתה, אנחנו נגד משפטי שדה, אבל תשמע, זה נראה רע, ואני חייב להגיד שוב, אתה יודע, פתאום אתה שומע על כל האנשים שפתאום מספרים שהם מכירים את הסיפורים האלה, ומכירים סיפורים כאלה וסיפורים אחרים, ואתה פתאום מגלה שאתה יודע, מאחורי כל דבר כזה, בהנחה שזה באמת קרה, ובהנחה שזה באמת אמת, טוב. פתאום אתה מגלה הרבה אנשים שידעו, ושתקו, ואתה יודע, מישהו אמר אתמול... אתה לא יודע אם היו, אתה לא יודע אם היו, דיברו ושתקו, אנחנו לא יודעים מי אלה אנשים ומה אלה. אני אומר, אנחנו לכאורה, אבל כן. לכאורה, כן. אבל תשמע, מישהו אמר, אם יש לך קופת שרצים מאחוריך, אל תלך לפרס ישראל, אל תלך למקומות כאלה, אל תלך למקומות ש... אם יש, אם יש. טוב, אבל בכל מקרה, העניין הזה אמרתי, אני ציפיתי ממנו לבוא ולהתמודד, ואני מקווה שהוא יעשה את זה בימים הקרובים, אחרת...
נאבד אמון, וזה לא טוב, וזה לא טוב. איש באמת שעשה הרבה, ויכול להיות שעשה הרבה, תרתי משמע. כן. טוב, לא יודעים. אנחנו נצא להפסקה קצרה מיד, נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים, כאן אולפנינו בקריית אתא, אני מרס צדוק שלידי, איזה עניבה וז'קט הפקת היום וחולצה בכלל, חביבי, אני עכשיו, מכאן הולך לחנות ישר, לא יכול, זה לא... זה רק ההתאמות. כן, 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 כנראה אין יציאה מאלקנה לא לבוש כמו שצריך, כנראה זה ככה. טוב, אנחנו בבונים, אתה יודע, אצלי זה... אתה יודע שאלקנה... אין לנו זמן, הלל ביטון רוזן, בוקר טוב, אנחנו צריכים לדבר גם עם איתמר בן גביר אחר כך, אדון ארז, בוקר טוב, הלל ביטון רוזן. בוקר טוב, בסדר, שלומנו טוב, וגם שלום הסתלקות הקורונה בקרוב בעזרת השם, גם טוב. כן, שימו לב מה אומר גם שר הבריאות, הבוקר אין סיבה להניח שיהיה עוד סגר בפסח, אנחנו בנתונים מאוד טובים, מאוד מעודדים, זו הפעם הראשונה שאני מוקטל לטובה מהקורונה, וצריך באמת להגיד ביושרה ובהגינות, שבחירי משרד הבריאות אולי לראשונה טועים בתחזיות שלהם, שהם באמת חשבו שמה שקרה בפורים יביא לגל תחלואה נוסף, והדבר הזה פשוט לא יתקיים, לא יתרחש לצמחתנו הרבה, הרבה מאוד בזכות אותם חיסונים, מעל 5 מיליון אזרחים כבר חוסנו, מתוכם 4.3 מיליון, גם במנה שנייה, נוסיף לכך את מספר המחלימים הגבוה שעומד על כ-800,000, נוסיף לכך את האנשים, הילדים, את האחות שלא יכולים להתחסן מתחת לגיל 16, ונקבל נתונים מאוד מעודדים שאין בשום מקום אחר בכדור הארץ. בהחלט, אולי בכדור הארץ יש באיזה מקום, שאתה יודע, יש מקומות שהיו ללא קורונה, אבל בוא נגיד, בטח מדינות כמו שלנו, בהתנהלות כמו שלנו, או ב... ארז, איך נקרא לזה? בתפאורה כמו שלנו, בסדר? דומות לנו בהרבה מובנים, לא רק מבחינת אוכלוסייה וכמות, אלא אני אפילו כמות גדולה יותר, אבל מבחינת התנהלות של מדינה דמוקרטית והכל, המצב נראה באמת, איך אמר מנכ״ל פייזר? אני קורא לו, אגב, צייצתי אחרי ששמעתי את הדברים של מנכ״ל פייזר, קראתי, אני לביבי החלפתי לו את השם, אובססיבי, זהו, אובססיבי. זה האיש, ובאמת שיחק אותה בגדול, נתוני התחלואה הלל בירידה באופן קבוע, וזה כן, מעודד, כן. נקווה שגם הבוקר עוד מעט יהיו נתונים, נקווה שזה כן, נמשך, יש, יימשך כמה. יש כבר את נתוני אמן, רק חשוב לי להגיש כמובן שבבחינת אף מקום בארץ אני מדבר על נתוני חיסונים. מדינת ישראל עומדת על 54% כאלה, והמקום השני הם 25%. אבל מבחינת נתונים, היום מקדם ההדבקה יורד שוב, עומד על 0.78, כך על פי אגף המודיעין. זו עוד ירידה, תעדכן אותנו רק. ודאי, ירידה נוספת, היינו על 0.8, מקדם ההדבקה ממשיך לרדת, גם ממוצע הנדבקים השבועי, כרגע עומד על כ-3,000, לאחר שהוא היה כבר על 4,500 בשבוע שעבר. וברוך השם, כפי שאמרתם, ברוך השם. הקורונה... טוב, נפתח וירידה... הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך, ומי שלא רוצה לדבר על ירידה, אלא על עלייה. עלייה, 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 זה עורך דין איתמר בן גביר. בקרוב אולי חבר כנסת, בוקר טוב. חודש טוב, בוקר טוב. לא רק חבר כנסת, לא רק חבר כנסת, לדבריו שר... למה אתה הורס את הרפי גינת שלו כשהוא פותח? עוד פעם, בוקר טוב לחבר הכנסת בקרוב איתמר בן גביר. חודש טוב, אנחנו אחרי תפילה במערת המכפלה, בגלל זה קצת התעכב ובגלל זה... אנחנו נעשה רעיון קצר, כי בלוז יש עוד הרבה רעיונות, אבל חודש טוב, ובעזרת... אם תעשה רעיון קצר, לא תעבור את אחוז החסימה, חביבי, אצלנו אין תנאים. אני בונה על זה, גם כשאני לא על הקו, גם כשאני לא על הקו, אנשים יודעים למה להצביע. אתה בונה על זה, כן, נו. בסדר, אתה תמשיך לבנות. עורך דין, כן. סביר לבנות עליו, כן. טוב, רציתי להגיד לך שיש חדש מליברמן. אתה מוסר לו בחזרה? תשמע, הבן אדם הוא גזען. שונא ישראל, אנטישמי. אני חייב להגיד לך, בועז, שאם בזמנו, ב-2009, אתה יודע, דוקטור בן ארי הציע, להרחיב את חוק החסינות, כדי שהחסינות, סליחה, להרחיב את חוק הגזענות, כדי שהגזענות ייפול על מי שגם מדבר נגד חרדים או מתנחלים. אגב, תופתע, מי שהתנגד לזה אז היו הסיעות החרדיות. אני מקווה שבכנסת הקרובה אני אציע את החוק הזה, ואני מקווה שאנשי הסיעות החרדיות יבינו שלפחות לפחות צריך לשמור
עליהם כמו ששומרים על הערבים. לא יכול להיות שאם אתה אומר ערבים ואומר משהו, זה גזענות. ולעומת זאת, אם אתה אומר חרדים ואומר משהו, זה בסדר, זה לא נכלל בחוק. לדעתי צריך לתקן את החוק. תגיד, במדינה מתוקנת, שבאמת לא עושה אפליה, היו נותנים לו להתמודד בבחירות בוועדת הבחירות? לא, היו קובעים שהוא גזען ולא נותנים לו להתמודד, אבל בוא, אז עזוב, הרי אתה... על פי, אבל עמדה, אנחנו מדברים עכשיו, בוא נשים רגע את הדברים לשולחן, שהסופים שלנו יבינו. זה על פי הנהלים, לא המצאנו משהו. החוק אומר שמי שמביא מידני בין קבוצות אוכלוסייה, מי שמכליל אוכלוסייה, לא יכול להתמודד. עכשיו, בא היועץ המשפטי לממשלה, ושי ניצן, הסנצ'ו פנצ'ו שלו, ואמר, חבר'ה, זה לא קשור לחרדים, זה רק גזע, זה רק מוצא אתני. אז אנחנו ביקשנו להרחיב את זה גם לקבוצות אוכלוסייה. אני לא מבין איך אפשר לשפוך את הדם של החרדים, לשפוך את הדם של המתנחלים, לשפוך את הדם של, אתה יודע מה, הרוסים, כן? גם מי שאומר, כל הרוסים הם ככה, כל הרוסים הם אחרת, גם זה לא בסדר. ולעומת זאת יש שמורת טבע אחת במדינת ישראל. אני בעד להרחיב את חוק הגזענות, ואם קובעים משהו על הערבים, שיקבעו את זה כלפי כולם. אסור גם להכליל חרדים. למה מותר להכליל חרדים? תגיד, איתמר, א', אתה צודק לחלוטין בעניין הזה, תגיד לעניין אחר, אתה באמת רוצה להיות השר להגנת הנגב והגליל? אז מה, הוא סתם אומר? ברור שהוא רוצה להיות. כן. הוא לא מקבל את שר המשפטים, הוא מחפש משהו אחר. תראו, בוא, אז ורז, אני אגיד לכם. האמת היא שלכתחילה כשנתניהו, כשהוא אמר שם, איתמר לא יהיה שר, לא כל כך הבנתי מה הוא רוצה, כי אמרתי לעצמי, אני רוצה את רשות ועדת חוקה. זה מעניין אותי, אני שפיצוע. אני רוצה לעשות דברים, אני חושב שזה תפקיד תפור מאוד למידותיי, זה התחום שאני מתעסק בו מצוין. אבל אני אחרי חודש שלם, אתם יודעים מה, כל מה שאתם מדברים עליו באולפן, אתה שומע אותו מכלי ישיר, והלב שלך נחמץ. הלב שלך נחמץ, אתה שומע את אותו בעל, שמספר לי בעיניים דומות, איך מטרידים את אשתו, היא הולכת ברחוב בסך הכל לג'וגינג, והיא מתקשרת אליו, אומר לו, תשמע, מטרידים אותי. והוא מגיע, והם מרביצים לו. מגיעה המשטרה למקום, עוצרת את אותו בדואי, ומשחררת אותו אחרי כמה שעות. אתה שומע את בעל העסק. היא אפילו לא עוצרת אותו, היא מעכבת אותו, בוא נאמר לצורך העניין. היא מעכבת אותו, אתה צודק, היא מעכבת אותו, אתה מדייק. ואנחנו מקבלים לא מעט סיפורים כאלה, גם אנחנו, איתמר, לא מעט סיפורים, וזה נמשך כל הזמן. אני יודע בו, אז לכן אני אומר, אתה שומע את בעל העסק, ובעל העסק ספר לך בעיניים נחמצות איך... אומרים לו, שמע, אם אתה לא משלם פרוטקשן, אין לך עסק, והוא חושב שהוא גיבור גדול, והוא לא משלם, ושורפים לו את העסק, כן. והלך לו כל מפעל החיים. אני רוצה לשאול אותך, איתמר, זה אני, נכון? רגע, משפט, בוא, משפט. לא, אמרת שאין לך זמן, אז סבבה, אני זורם. כן, לא, אין לי זמן, באמת, כי אני אשמח לעלות אחרי זה עוד פעם. אבל אני רק אומר לך, רק שתדעו, שאלתם אותי על השר, שר לענייני, לביטחון הנגב והגליל, אני חושב שזה תפקיד חשוב מעין כמוהו, ואני תהיה דרישה לנתניהו. אז מי יקבל את ועדת החוקה? יש את שמחה רוטמן, יש את בצל, באמת יש אנשים מצוינים, אני חושב קנינו, שכרגע... קניתי. פרויקט ראשון במעלה זה שאני אטפל בנגב ובגליל. אני יש ביצוע, אני בא לעבוד, כולם יודעים את זה, ואני רוצה, בעזרת השם, להצליח. עכשיו, בואו נעשה עסקה. תגיד לי, רגע, ואני מנסה לשאול שאלה, עסקאות. אתה איתך, אני אעשה עסקה. כן. טוב, אנחנו לא עושים עסקה, אנחנו מסכימים בעל פה. תגיד לי, זה נכון שמלשכת ראש הממשלה ביקשו ממך לא לדבר על החסינות? בוא נגיד כך. בוא נגיד כן, זה מה שיצא. תראה, לא יוצא ממנו הכך. בוא, תגיד, מה אתה אומר? אתה מכיר אותי, אני אף פעם לא מסבן. כן. אני נגיד את הדברים כך, הבהרתי למי שצריך להעביר דבר מאוד מאוד פשוט. קודם כל זה אג'נדה שלי, לא בגלל נתניהו. אני, אגב, אצלך באולפן פה, אז אמרתי את זה. נכון, אמרת את זה מזמן, עוד לפני שבכלל באת להתמודד. בדיוק, לפני שהתחלתי להתמודד. ודבר שני, אני אומר את זה הכי פשוט, הכי ברור, הכי חד משמעי, זה דבר שהוא נכון, גם אם היה כאן ראש ממשלה מהשמאל, אדון איתמר בן גביר, אתה עדיין לא בכנסת, אל תהיה פוליטיקאי. שאלתי אותך אם ביקשו ממך מלשכת ראש הממשלה לא לדבר יותר על חסינות. תכבד אותי. אני מכבד אותך, אבל תכבד אותנו, אנחנו רוצים לדעת. אז אני אומר שאני משיב לך מה שאני יכול להשיב לך. אמרתי למי שאני... זאת אומרת, דיברו איתך, הבנו. מי דיבר איתך? אז אני הולך לרענה, אבל אם תרצה לדבר איתי עוד 10 דקות, אני יותר מאשמח, אתה יודע. אתם אצלי הפייבוריטים.
איתמר בן גביר. טוב, אנחנו מוותר לך, ואולי נשלים אחר כך, נראה. תלוי בזמן שלנו, אתה יודע. אנחנו לא צריכים שיקשיבו לנו אם איתמר אצלנו או לא אצלנו, אתה צריך לדעת את זה. אני פשוט מחזיר לך על קודם. טוב, שיהיה לך אחלה יום, עורך דין איתמר בן גביר. טוב, דיברו איתו מלשכת ראש הממשלה, אמרו לו, תפסיק עם הדברים האלה של חסינות. נתניהו לא מתכוון להעביר כזה חוק. אתה יודע מה אני מאמין לו? כי אני אגיד לך למה. אני בדרך כלל מאמין לראש הממשלה, זה ברור. אבל בלי קשר. ראש הממשלה אמר כמה פעמים, ואני מזכיר לך, שהוא לא יבקש, איך קראו לזה לפני הבחירות? חסינות, נכון? הוא לא יבקש, בבחירות הקודמות. וכולם כתבו, בבקש חסינות, יבקש. לא ביקש. לא ביקש. זה, אז אמרו, אבל עורכי הדין שלו בדקו וכו'. לא יודע מה בדקו, לא בדקו. לבקש הוא לא ביקש, שורה תחתונה. והייתה לו הזדמנות אחת לבקש ואפילו לקבל, אם אני לא טועה. זה היה ככה על הקצה, וזה עוד היה בימים שיש כמה כאלה שחושבים שהם יכולים לדרוש ממשלה שהיו איתו בעניין הזה. כי אתה יודע למה? כי גם הם מתישהו יהיו עם היד על הגרון. לגמרי. אז אני מאמין בקטע הזה מאוד לראש הממשלה, ו... אגב, אני לא מבין דבר אחד בו, אז אני לא מבין, ורציתי לשאול את איתמר, אבל לא היה לו זמן. את יודע, ראש הממשלה אמר, ושרי הליכוד אמרו שהוא לא יהיה שר, הוא בא ואומר, אני אהיה השר להגנת הנגב והגליל. ראש הממשלה אומר לו, עזוב את החסינות, הוא אומר, אני... למה הוא הולך נגד ראש הממשלה? זאת אומרת, מה... הרי יש בסך הכל גם לראש הממשלה יש אינטרס שהציונות הדתית תעבור, לציונות הדתית יש אינטרס שהם יעברו כמובן, ולהקים ביחד ממשלה עם הליכוד, יש פה משהו שהוא קצת לא מובן לי. קצת לא מובן. משהו שקצת לא מובן, ומתכתב איתנו עכשיו מישהו ממקסיקו, משה אסיס. משה אסיס, עוקב אחרי התוכנית ממקסיקו, מה שעה עכשיו במקסיקו, אחורה. אגב, אנשים, כן, מכל העולם עוקבים אחרינו, מסמסים לי גם מכל מיני מקומות בעולם. ובעודי אומר, זה כותב חיים שמול, ממלבורן, אוסטרליה. ליברמן בא מהביוב והוא משתמש בשפת ביוב. טוב, הוא כותב שיש לו חברים שגרים באלקנה, גם ארז צדוק קר באלקנה. טוב, אז זה בנושא של ליברמן, וזה ממלבורן, וזה משה אסיס ממקסיקו. ו... אצלכם ומקומות אחרים תקועים, פה חיים, מדינת ישראל. הייתי באילת, אלפים על גבי אלפים בטיילת. אתה לא מאמין, ארז. אתה מסתכל ואתה אומר, הנה, קודם לי השעה במקסיקו, 12:50. תודה לעידן, יקירנו. אתה מסתובב ואלפים. עכשיו, מה מיוחד כעת באילת, ארז? אין תיירים, זה ישראלים. נכון. אתה רואה שאילת יכולה להתבלה רק בישראלים. ובמלונות אין מקומות. באמת, אני לא אומר את זה סתם. פשוט מדהים לראות, ועסקים פתוחים, ונכנסים, ויוצאים, וקונים, ובאים. מדהים, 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 מדהים לראות, ואתה מסתכל על זה, באמת, אני חייב לומר את זה, ואני אומר את זה בזהירות, זה נכון שיש עסקים שאכלו אותה, אבל אנשים, אתה יודע, אנחנו מדברים עסק, בדקנו, אני באמת בדקתי עם בעלי עסקים קטנים וגדולים, ואנשים שקיבלו פיצויים. אני לא קיבלתי למשל, אבל כי הרווחים באתר שלי בשנה שלפני היו גדולים יותר, אז זה נכון שאנחנו קצת נדפקנו. אין ספק. אבל יחסית למקומות אחרים בעולם, אתה יודע, אתה רואה מה קורה שם, תראה מה קורה בלונדון, מדברים שם על עסקים שלא יחזרו לפתוח, במקום התיירותי מהגדולים בעולם. מדהים, ששם, אתה יודע, זה אמור בדקה להשתקם לפחות, לא? מגיעים מיליונים למקומות מסוימים. ואתה רואה כאן בארץ, ואני הסתכלתי, על כל אלה שמסתובבים ונכנסים, ואתה רואה שלעם ישראל, אתה יודע, אני אומר את זה ברוך השם, לא לכולם, זה נכון, אבל הם חיים, אנשים חיים, אנשים מוצאים כסף, יושבים במסעדות ומבלים ומלים את כל המקום, ראינו תל אביב מלאה, אפס מקום במסעדות. כך לא מתנהג מישהו שהוא פשוט רגל. תשמע. אתה יודע, ולכן, אתה יודע, בוא נשים את זה בפרופורציה, אני אומר, מצד אחד, באמת, אכלנו אותה שנה לא פשוטה, לא בגלל הממשלה, אבל מצד שני, בגלל הממשלה, בגלל ראש הממשלה בימין נתניהו, אנחנו עדיין איתנים וחזקים. בזכות. וזה המצב שלנו, בזכות. בזכות ונכון. בזכות ובגלל. אני רוצה להגיד לך, אני שומע על עסקים בועז בשומרון, ביהודה ושומרון, בנימין, שמקבלים הזמנות לתיירות בפסח, תיירות פנים, אנשים כבר מחפשים לאן להסתובב ולטייל בפסח תחת התו הירוק או התו הסגול, כל עסק
והתנאים שלו, וזה פשוט תענוג, תענוג לשמוע את זה. בועז, מילה אחת שאני אומר, חשוב לי להגיד את זה כל הזמן, וחשוב לי להגיד את זה גם לצופים שלנו, אם יש בין הצופים שלנו כרגע אנשים שנמצאים בחל"ת או מקבלים דמי אבטלה, ומסרבים לעבודות בגלל שהם עדיין יושבים בבית ומקבלים, אני מקווה שבין הצופים שלנו אין, אבל אם הצופים שלנו מכירים אנשים שלא הולכים לעבודה, כי יש עד סוף יוני חל"ת ודמי אבטלה, תחפשו עבודה עכשיו. תיכנסו למקומות עבודה עכשיו. שאלה באמת מה אנחנו עושים, ארז, אם... כי אחר כך לא יהיה לכם, לא יישאר לכם, ואתם תהיו מובטלים הרבה מאוד זמן, ותצטערו. השאלה מה אנחנו עושים, מה המדינה עושה עם אלה שמסרבים לחזור לשוק העבודה? למה לא מפסיקים להם את החל"ת? צריך להפסיק להם? בטוח יש איזה פטנט, לא? אני לא נכנסתי לעומק העניין. אחרי... שלא יקבלו יותר, מי שלא חוזר לעבודה. בסוף יוני, מי שעבודה מצהירה עליו שמחזירים אותו והוא לא מוכן לחזור. אני חושב שגם היום מדברים על זה, צריך להבין בועז שאת התוכנית הכלכלית שכללה מענקים ועידוד תעסוקה, גנץ תקע. אז העבירו את זה בהליך עוקף גנץ דרך תקנות ולא דרך חקיקה כדי שגנץ לא יוכל להתנגד. ועכשיו יש תוכנית עידוד חזרה לעבודה באמצעות מענקים. מדברים על זה גם שמי שמסרב למקומות עבודה, שירות התעסוקה כבר הוציא הודעה אגב למעסיקים. עובדים מסרבים לבוא, תדווחו לנו. אני מניח שזה גם יקרה בועז, אבל יותר מזה, תשמע, שירות התעסוקה דיווח על סטטיסטיקה נוראית שחייבים להגיד אותה פה. מתוך אלה שחזרו לעבודה אחרי הסגר השלישי בועז, 14% זה אנשים שמובטלים מעל חצי שנה, 86% זה כאלה שמובטלים פחות מחצי שנה. זאת אומרת, שירות התעסוקה אומר, מסוכן מאוד, אבטלה לטווח ארוך היא מסוכנת, קשה אחר כך לחזור לעבודה. תמצאו עכשיו, אחר כך כולם יקפצו על אותם מקומות העבודה, אתם יכולים להיות מובטלים הרבה זמן. ראו, עוזרתם ממש עד כדי כך. יש לכם עבודה עכשיו? לכו לעבוד. מאוד פשוט. לטובתכם, ממש לטובתכם. תהיה תקיף, ארז, ראו עוזרתם, זה... ראו עוזרתם, כי אחר כך... אנשים יבכו אחר כך בו, אז אנשים יבכו שאין להם מקומות עבודה, כי כולם ירוטו על אותם מקומות עבודה, ואלה שמסרבים עכשיו הצטערו, הצטערו אחר כך, אז צריך להגיד להם, ראו עוזרתם, כדי שילכו ויעבדו עכשיו, כי יש מקומות עבודה לא מעטים שמחפשים עובדים בו אז. אז זה בעצם, בעצם בחצי דקה, ארז, זה פוסל את כל מה שאמר בנט, שהוא ימצא מקומות עבודה. הנה, יש מקומות עבודה, הוא לא צריך למצוא. יש מקומות עבודה, המשק חוזר לחיים, הכל בסדר. ומה שהכי מעצבן אותי אצל בנט, שהוא חוזר כל הזמן על השקר של מיליון מובטלים. אין מיליון מובטלים, די. שמע, הוא לא הכין משהו אחר, הוא הכין את זה, ואז ראה שזה לא עובד, הכין תוכנית סינגפור שגם עליה אף אחד לא. שים לב, אף אחד לא מדבר עליה. אבל על המיליון מובטלים הוא חוזר כל הזמן. תוכנית שמתה עוד לפני שקמה. כי היא לא ריאלית. אומר את האמת. כי היא לא ריאלית. טוב, בן גביר זמין שוב, אנחנו יוצאים אבל להפסקה, ואנחנו נחזור אחריה עם שעה נוספת, כאן באולפננו בקריית אתא, אולפן ערוץ 20. תודה לחבר'ה בקונטרול בירושלים שתומכים בתוכנית הזאת, אבל יש לנו עוד שעה. הפסקה מבזק, ואנחנו חוזרים. חזרנו, הנשיא דונלד טראמפ רוצה להגיב. סליחה, איתמר בן גביר, עורך דין איתמר בן גביר, רוצה להגיב לארז צדוק, והנה הוא חזר אלינו. תמיד, תמיד, בן גביר, תמיד מחייך. תמיד מחייך. אתם רואים מה זה? אני אפילו שומע, מתראיין בצד אחד, ובאוזן השנייה שומע אתכם שאתם מדברים. אתה מבין? אתה מבין? אתה יכול לעשות כמה דברים יחד. אבל לא היה לו זמן. אז אתה יכול להיות גם ועדת חוקה וגם זה, אתה מבין? אתה יכול ככה כמה דברים ביחד. תהיה גנץ, הוא מחזיק במיליון תיקים. אבל לא היה לו זמן לרעיון, אבל להקשיב, הוא המשיך להקשיב לנו למה שאמרנו אחר. כן, זה יפה. תגובתך. מה אתם רוצים? אתם מעניינים. ארז שאל, הוא לא מבין. מה, נתניהו... מה אני עושה את זה? ארז יקירי, יש דברים שנתניהו לא יכול להגיד. נתניהו לא רוצה להגיד גם, ונתניהו שנתניהו, אני אגב מאמין לו, הוא באמת לא רוצה, הוא באמת רוצה לנהל משפט ולצאת זכאי בעזרת השם, אני מאחל לו את זה. אבל אני, יש לי אחריות. אני רוצה לדבר על משהו עקרוני. יש כאן משהו שהוא מאוד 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 עקרוני, ולטעמי אני אמרתי את זה כבר, זה לא עניין אישי של נתניהו, זה לא עניין אישי של נתניהו, אגב מלך שמוחל על כבודו, אין כבודו מחול, זה לא העניין של נתניהו, זה עניין שלי ושלך ושל בועז. אתה רוצה ראש ממשלה שהיועץ המשפטי לממשלה תופס אותו בגרון? אתה רוצה ראש ממשלה שהיועץ המשפטי לממשלה מחליט אם הוא יהיה ראש ממשלה או לא בהינף יד? תדעו לכם, אין דמוקרטיה כזאת בעולם. בארצות הברית
לארצות הברית אתה רוצה לפטר נשיא, לך לבית הנבחרים, לך לקרס, תעשה הליך הדחה, תפנה לנבחרים שבחרו, וכאן אדם אחד, אביחי מנדלבליט, לא משנה, גם אם זה לא... אצלו מתנקס כל הכוח, הוא ברצותו יעלה, ברצותו מוריד, לכן עם כל הערכה לנתניהו, אני עושה... אתה עושה עוול המילה ברצותו שלקוחה מהתפילות שלנו בכיפור, נכון? אל תשווה אותם לאדון מנדלבליט. לא, אבל אתה יודע מה? זו דוגמה מצוינת פה אז. כי זה כוח, יש לו כוח לאביחי מנדלבליט, שאין במציאות, אין בחברה הישראלית היום. ואני חושב כמשפטן, כמי שבז לדבר הזה, אני חושב צריך לטפל בזה, ובאמת בגלל זה צריך חוק חסינות. אתה חושב שבממשלת 61, רגע, בן גביר, אתה חושב שממשלת 61, ימין מלא מלא שאתם בפנים, מנדלבליט יסיים תפקידו? אני, זה, אגב, זה ספין של כחול לבן, שאמרו, אם אנחנו לא נבחר... אז רק כחול לבן, מימק, שאנחנו לא שומעים באוזן שמאל טוב כחול לבן, לא שומעים. בוא, אז תן לי לשמח אותך. מנדלבליט יסיים תפקידו בקרוב, זה לא משנה. הוא לא, אם אני זוכר נכון, הכהונה... לא משנה, יש עניין של אמירה שנכנסים מקימים שלה ואומרים לו, אדוני, לך אנחנו לא מקשיבים. אתה שעוצר אנשים, אישה דתייה בשבת ברחוב, אנחנו לא מקשיבים לך. אתה שאסור לשבת ליד ספסל ליד הבית שלך, אנחנו לא מקשיבים לך. אתה שממציא לנו פה המצאות, אנחנו לא מקשיבים לך. בעניין העניין של האמירה, הרי גם אם נדיח מחר את מנדלבליט מחרתיים בגץ יחזיר אותו, בעניין האמירה, לדעתי, האמירה חייבת להיות שמפרידים את התפקיד של היועץ המשפטי. אתה תדרוש ממנדלבליט לפרסם את הקלטות שלו מעל דוכן הכנסת, כן. לעמוד ואתה תדרוש, כן, ממנו? כן, חד וחלק. מה זאת אומרת? זה ודאי. החשיפה החשובה שלך חייבת לקבל לקרוב עור וגידים, ואני לא מבין אגב למה הליכוד לא עושה את זה. ולדעתי, זה היה צריך להיות נושא במערכת הבחירות, אני לא מבין אותם. זה קראתי להם דגים, אגב, לא רק חשיפה שלי, היו עוד זה, אנחנו התחלנו את הבלגן בערוץ 20, זה נכון, אבל הדברים האלה באמת צריך לשים אותם על השולחן, לא יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה יושב בתפקיד אדם, שעל פי היועץ המשפטי לממשלה הקודם ביצע עבירה, הוא כתב את זה, ברף הנמוך, התנהלות בעייתית ברף הנמוך, יגיד את זה בן גביר המשפטן, שזה עבירה, קלה אמנם, אבל עבירה, עבירה פלילית למי שעשה עבירה, לא, נכון, כל עוד הוא לא עמד לדין וזה, זה לא ברישום עבירה, אבל התנהלות, כמו ליד בן ארי, ומוציאים את כולם טוב, בלי שום בעיה, להם מותר הכל. אבל עם הדבר הזה, אתה הולך להיכנס כנראה בעזרת השם לכנסת, ואתה עומד להיות עם אדם כמו מנדלבליט, שיגיד לך מה לעשות, אדון איתמר. ולכן אני הולך לבקש להפריד את התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה מראש התביעה הכללית, ולכן אני רוצה לשנות את הרכב הוועדה למינוי שופטים. כתנאי כניסה לממשלה? אני אדיר את התנאים, תשאיר בחדר סגור, אבל אין ספק. אני אגב לא מתרגש מהדברים האלה, תנאים לא תנאים, אני גם לא אכפת לי במרוצת הדרך שיעשו דברים. בועז, אני בא לעבוד, אתה יודע את זה, ואגב, אולי שאלה, דבר, תשובה אחרונה, למרות שארז לא שאל, אבל... טוב, בסדר, העקרונית שלך, אבל למה זה קמפיין, זה יכול להרוד, זה יכול להכי קולות, אז גם בנושא הזה, בועז, לנו זה מביא קולות, כן, אני לא עושה את זה כי אני, זה מביא לי קולות, אני עושה את זה כי אני מאמין בזה. אבל אני זיהיתי לא מה... שיתמכו בנו בצורה מפורשת בדברים האלה, וגם נתניהו יכול לפנות למרכז, וכמו שהוא אומר, וזה בסדר גמור, אני פונה, אני לא רוצה, המשפט, אני רוצה שהוא יתנהל. אני אומר לכם עוד פעם, עקרונית, מלך שמוכל על כבודו, אין כבודו מחול. אני חושב שעם כל הערכה לנתניהו, עם כל באמת ההבנה, ולמצב שהוא נקלע, תראה... בסיטואציה לא הגיונית. יש כאן שאלה עקרונית, ובשאלה העקרונית שלי אני לא רוצה ראש ממשלה, לא משנה מי אגב, שיהיה יתנהל לפי החליל של היועץ המשפטי לממשלה. עורך הדין איתמר בן גביר, תודה רבה לך, המשך בוקר טוב, ולך לרעיון הבא. תודה, חודש טוב. לרעיון האיש מדלג וממתינות כל הזמן, פעם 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 פעם, כל הזמן, כמו הביטקוין זה נשמע אצלו. טוב, עשיתי את זה לך בכוונה. שחר כהן כותב לנו, בפעם האחרונה שראיתי חרדים במריצה, זה היה בערוץ ההיסטוריה במלחמת העולם השנייה, גופות של יהודים חרדים בדרך לבורות המוות. יושב אדם שמתיימר להיות בנהגת המדינה בערוץ טלוויזיה ישראלי מול שני מנחים שטופי שנאה ששומעים את דברי הסתה, כן. ולא עוצרים לרגע וזורקים אותו מהאולפן, איש מטורף, הוא, כך הוא כותב, שחר כהן הליברמן. רק מילה אחת. מילה אחת, אתה יודע, לכולם ברור בועז, שבן גביר, סמוטריץ' ורוטמן, אלה שלושת האנשים שהכי יטפלו בנושא של מערכת המשפט. טוב. בכנסת ישראל, זה ברור לכולם. טוב. אין ספק בעניין. זה ברור לכולם. בסדר, תודה רבה, ואנחנו נעבור
לעורך דין יוסי פוקס שלנו, פרשננו המשפטי, בוקר טוב. בוקר אור לך, בועז וארז גם. תשמע, למה ביקשתי שתהיה איתנו הבוקר? אני חייב לומר לך, ברשת החברתית יש כל מיני ספקולציות, ארז, גם כן, תקשיב. כל מיני אנשים כותבים, נתניהו ימצא פתרון אם לא ירכיב ממשלה, עד נובמבר ימצא פתרון שגנץ לא יהיה ראש ממשלה, גם אם הוא יהיה חבר כנסת ויכנס, וכחול לבן תיכנס. אני לא בטוח שיש פתרון לזה, אני חושב שזה פור שקבוע בחוק, אבל עורך דין יוסי פוקס יעשה לנו סדר. בוא נעשה סדר גם באשר לדברים שנאמרו או יוחסו ליועץ המשפטי לממשלה בעניין הממשלה הפריטטית ביום שאחרי הבחירות. אז נאמר מה ברור ומה אולי נתון לפרשנות. דבר אחד הוא ברור, בהינתן מצב שבו לא תורכב ממשלה בחודשים הקרובים, ולמעשה עד נובמבר 2021, וכחול לבן תיכנס לכנסת, כן, לצורך העניין יהיו לה 4 או 5 מנדטים, אז בני גנץ הופך להיות ראש ממשלה. זה דבר שהוא מוחלט. ברגע שהוא מכהן כחק, הגיע אותו מועד שנקבע בחוק יסוד, הוא יהיה ראש ממשלה, אלא אם כן 61 ידיים בכנסת ישנו את חוק יסוד הממשלה בסעיפים הנוגעים לממשלה הפריטטית ולזה שהוא הופך להיות ראש ממשלה ויבטלו את זה. זה דבר די הייתי אומר מוחלט. במצב שהוא באותה מידה, אני אומר, אם הוא אינו חק, צורך העניין כחול לבן לא עברה את אחוז החסימה, אותו מועד יגיע, הוא לא יהיה ראש ממשלה. יש סעיף חד משמעי שלא שונה במשך עשרות שנים, וגם לא במסגרת התיקונים והממשלה הפריטטית, מי שאינו חק לא יכול להיות ראש ממשלה. נקודה. בעצם, הפלפולים עוסקים בשאלה מה קורה אחרי הבחירות, אם כחול לבן לא עברה את אחוז החסימה, מה קורה לעניין, לא לעניין האם הוא יהיה ראש ממשלה, שכפי שאמרנו זה ברור שהוא לא יהיה, אם הוא לא חק, אלא מה קורה לממשלה עצמה. הרי מכהנת ממשלה, היא תכהן כממשלת מעבר, וחברי הכנסת של כחול לבן, שהיו חברי כנסת, יהיו עכשיו שרים בלי שהם חקים. ואז שאלו את היועץ המשפטי לממשלה, מה קורה בממשלה הזאת עכשיו, מבחינת הפריטטיות שלה? האם עדיין החלטות צריכות להתקבל באופן שוויוני, האם נתניהו יכול לפטר אותם, לא יכול לפטר אותם? זה אני יכול לומר את דעתי פה, אבל זה הדבר היחיד שאפשר קצת להתפלפל, כי אין התייחסות מפורשת לזה בחוק. ומה דעתך? לדעתי, ברגע שאין התייחסות, היות ושרים, לאב דין מראש ממשלה, יכולים לכהן גם כשאינם חברי כנסת, לעניות דעתי מה שיוחס ליועמ"ש הוא נכון. זאת אומרת, בחודשים הקרובים, בזמן שממשלת מעבר, הפריטטיות נשמרת, וגם לכאורה נתניהו לא יכול לפטר את שרי כחול לבן שאין לו זיקה אליו לפי מה שהוגדר בחוק יסוד הממשלה. בוא נסביר את זה במילים פשוטות, יוסי. הכל נשאר אותו דבר עד להקמה, אין שום שינוי בשום סיטואציה. זה כמו אז, רק תרשה לי משפט, זה כמו אז שבנט ושקד לא עברו את אחוז החסימה והיו בחוץ למעשה, אבל נשארו בפנים כי לא קמה ממשלה. נכון, שמה זה היה לפני הפריטטיות, יכול היה ראש הממשלה לפטר אותם, הוא בחר לא לעשות את זה. במקרה הזה, בגלל סעיף מסוים שהכניסו בפריטטיות, יכול לפטר רק מי שיש לו זיקה. זאת אומרת, גנץ יכול לפטר את שריו, כממלא מקום, כראש ממשלה חילופי, סליחה, ונתניהו יכול לפטר את שריו, אבל לא הפוך. אז לכן, כמו שאתה אומר, הכל יישאר על מכונו עד אשר תקום ממשלה חדשה. עד אשר תקום ממשלה חדשה, וצריך להסביר כאן באמת, כמו שלוי כאן, תזכירי לי פעם את השם שלך לוי, זה אל לוי, אני קורא לך לוי. אוי ווי, תהיו המריצות אם מדברת על זה, אבל אוי ווי אם בני גנץ יהיה ראש ממשלה מפחיד, היא כותבת. אנשים אולי לא מבינים, יוסי, שהסיפור הזה קרוב, אתה יודע, מצניעים את זה אולי במכוון, אבל אולי אחת המטרות של הימין צריכה להיות שבני גנץ קודם כל לא יעבור את אחוז החסימה, זאת אומרת, תרתי משמע, גם קבל מנדטים וגם איזה, אולי אתה מתעסק פחות בפוליטיקה, אבל צריך לומר את האמת, הסיפור הזה של בני גנץ קרוב ל... זאת אומרת, אם בוא נגיד ככה, בוא נעשה את זה ככה, אם בנט לא יראה שהוא יצטרך את המשותפת, או הוא נכנס לבלגן להיות חבר של שר וליברמן כדי להקים את הממשלה על הראש של נתניהו, אם הוא לא יעבור את ה... לפחות לא יהיה 60, כי ב-60 הכל סתום, כן. אבל 59, אז צריך לומר שאולי הם יעדיפו לעשות תרגיל. בהצהרה, הם יצאירו, זמנית אנחנו מקימים ממשלה עם בני גנץ, אני יודע, הם ימשכו את זה קודם כל עד נובמבר, צריך למשוך עד נובמבר, צריך להגיד. למשוך עד נובמבר לא בעיה, הרי אתה קודם כל מגיע לאוגוסט בחירות רגילות, ואז אתה יודע, כל הסיפורים עם הנשיא, שישמח לסייע להם, צריך לומר,
ואז גנץ בנובמבר הם יקימו איתו לדקה, כדי שנתניהו יצא מהמשחק, ואז הם יגידו, אנחנו מפילים את הממשלה, הוא יהיה 3 חודשים ראש ממשלה ובחירות. נכון? זו סיטואציה באמת... מאוד פשוטה. קודם כל, זה באמת תרחיש אפשרי במצב שבו לא תהיה הכרעה ולא תוקם ממשלה עד אז, צריך לומר את זה. אגב, אני יודע שכאשר שאלו, כשגנץ שאל את היועץ המשפטי לממשלה לעניין השלב הביניים, האם הפריטטיות נשמרת בממשלת המעבר, אגב, הוא קיווה, ככה הבנתי, הוא קיווה שהיועץ המשפטי לממשלה יגיד שלא, ורק אם הם יהיו חקים כדי להגדיל את ההצבעה בקרב השמאל לכחול לבן ולהעביר אותם את אחוז החסימה. הבנתי שעכשיו זה דווקא פגע בו, משום שאין מוטיבציה להצביע להם. כך או כך, הדבר הזה בהחלט אפשרי, אם לא תהיה הכרעה. וכן, זה, בוא נגיד, בלי קשר לשאלה משפטית, זה בהחלט, מי שעקב אחרי ההתנהלות של בני גנץ, מבין שאין לו כשירות, אני אומר את זה בצער, אין לו כשירות להיות ראש ממשלה, זה דבר שהוא ברור. מה את אומרת? כן. כן, ראינו פה אגב ברקע את התמונות של בני גנץ מדבר באותו מלון הערכה בוושינגטון, כשהוא בעצם אמר שהוא דיבר בבית הלבן וכו'. סתם, אתה יודע, אנקדוטה כזאת שראינו פה, אבל, אתה יודע, בקטנה. בני, ילד רע, נו, בסדר. אני חושב ש... באמת, אני לא רואה שום סיבה של מישהו בשמאל להצביע לו היום, למעט העובדה של להשאיר אותו חבר כנסת עד נובמבר. זאת הסיבה, מה זאת אומרת? זאת הסיבה היחידה. היחידה גם, לא רק העיקרית. תגיד, מה, אתה ראית מישהו שאמור, אתה אומר, אני לא רואה סיבה להצביע לו, ראית סיבה להצביע לו שהוא קיבל 33? לא, אבל אז עוד לא ידעו הכל, אז הוא עוד הסתתר. ידעו, שמעו אותו מדבר, שמעו את הפלטות שלו, שמעו את הפדיחות שלו, לא ראו את הקשקשת שלו מכאילו הבית הלבן, ראו, ידעו ושמעו. עדיין. פשוט אטומים, אטומים, כי כנראה מעדיפים שזאת תהיה מדינה, אתה יודע, אם הם מסתכלים היום, תחשוב מה היה קורה אם הוא היה ראש ממשלה, מתי היינו מקבלים חיסונים, מי בכלל היה עונה לו לטלפון? כן, בהחלט. עזוב, לא היה. בואו, חברים, צריכים לשים את הדברים האלה על השולחן, זה חיי אדם מה שקורה כאן, חיי אדם. אני רוצה להצטרף, בועז, בעוד משפט מה שאמר ארז ניקון, אני חושב שהוא צודק. שאנחנו כבר שנים רבות ממתינים, מקווים ליום שיגיע, שבו יעשה סדר במערכת המשפט. אני חושב שבהחלט, אם הציונות הדתית, מפלגת הציונות הדתית, תעבור את אחוז החסימה, בעזרת השם, נראה שהיא במצב טוב, אני חושב שהרווח הוא כפול מבחינת זה שגם תהיה הכרעה פוליטית, תהיה פעם אחת הכרעה פוליטית וגוש ברור של ימין, ומעבר לכך, תהיה אפשרות לבצע סוף סוף את אותם שינויים, בוודאי עם הרשימה הזאת, שבעצם כל אחד שם, גם סמוטריץ', גם בן גביר, גם רוטמן, גם אורית סטרוק, כל אחד ואחד מהאנשים שם, זה אנשים שהם בקיאים בנושאים האלה, ומבינים את הצורך אולי הלאומי, צורך הלאומי, בהשבת הסדר לקנו, בכל הנוגע לנבחרי ציבור מול השלטון של בג"ץ. כן, אבל רק צריך לומר באמת, כי אנשים יושבים בבית שעננים וזה, וצריך לומר שגם אם נתניהו והליכוד יביאו 40 מנדטים, עדיין לא בטוח שיש 61 ללא נפתלי בנט. צריך לקחת את זה בחשבון, כי 40 ועוד 16, 56, הציונות דתית צריכה לעבור, זה 4, זה 60, 5 זה 61, וזה רק עם 40 לליכוד. כן. אנשים לא מבינים כנראה מה קורה כאן, וצריך כאן, באמת, צריך גם נס, סייעת הדשמאיה שתקום כאן ממשלת ימין על מלא מלא, וצריך שבנט יחבור אליה, כי זה לא יקרה בלי זה, אבל לכן צריך לשים באמת את הדברים לשמר, שאנשים יוכלו להצביע. אני עדיין, עוד פעם, בלי אין לי מומחיות, אבל לתחושתי, אם בנט ישלים ל-61, היות והוא רואה את עצמו בעתיד, מנהיג של המחנה הלאומי, בלי להיכנס פה לסיכוייו, כן או לא, אני חושב שברגע שהוא ישלים ל-61 פלוס, הוא בוודאות ילך עם נתניהו, החשש הוא רק במידה ויחד עם נתניהו, גם אם בנט לא יהיו 61, אז הוא עשוי ללכת לכל מיני הרפתקאות אחרות. לא, זה ברור, זה ברור, אבל אני חושב שאם נתניהו, רק במילה, ארז, אם נתניהו, גוש נתניהו, יביא 57, 58, בנט לא יוכל לעשות צעד אחר, הוא יעשה צעד אחר, הוא גמר את ה... כי הוא חייב את המשותפת אז. אני לא מסכים לכם שזה ודאי, אני חושב ש...
אם בנט חד ספרתי, זה אכן ודאי. אם הוא חד ספרתי נמוך, לא תהיה לו ברירה, הוא ילך עם נתניהו, יקבל אולי משרד ביטחון. מה בנט יעשה במצב של 58? יש לו רק אפשרות אחת, יצטרף נתניהו. הוא לא יכול ללכת עם המשותפת, בואו, חבר'ה. הוא לא ילך עם המשותפת. הוא לא ילך, זה בכלל לא במקום. הוא לא ילך עם המשותפת, אבל אני נורא חושש מזה שלפיד ושר עשויים להציע לו רוטציה, ולהיות ראשון ברוטציה, הם יפילו את הממשלה אחרי כמה חודשים, הם יפילו אותה ללא ספק. אבל הם יגידו עדיף שבנט יהיה ראש ממשלה מספר חודשים, נפיל את הממשלה כדי שנתניהו לא יהיה, כשהוא לא יהיה כבר מערכת המשפט ימנע ממנו להתמודד שוב, לבנט אף אחד לא ייתן להיות ראש ממשלה. ואז לפיד יהיה ראש ממשלה. חבר'ה, זה לא... לשלושה ארבעה חודשים רק כדי להפיל את נתניהו? אז זה תנו ללפיד לשלושה ארבעה חודשים, למה שהוא ייתן לבנט? כי בנט ידרוש את זה כדי ושוב, אתה צריך פה את המשותפת, ידידי היקר. עם 58, אין. בחוץ, ויבנו את הזה, ויבנו מנסור עבאס ונתניהו. אי אפשר עת בלי רפיל בפנים, לא עובד בלי מילוי. לא עובד. יהיו תירוצים. לא, לא, אבל בוא נשים מספרים על השולחן. 58, 57 אפילו, לגוש נתניהו, ללא בנט, לבנט אין ברירה אחרת, הוא גמר את הקריירה הפוליטית שלו. כן, אני גם סבור כך. אין, לא יכול אחרת, לא יכול, ויש אנשים אצל בנט שלא ישבו, אני אומר אפילו בפה מלא עם מרץ. אבל... ובוודאי לא עם המשותפת, אתה לא יכול בלעדיה. אני מקווה שאתם צודקים, ולצורך העניין... אי אפשר, אין אפשרות אחרת. ולצורך העניין, אני קורא לבנט לבוא ולהגיד את זה פה בתוכנית, שאכן ככה יהיה, שאכן אתם צודקים. הוא לא אומר את זה, שימו לב שהוא לא אומר את זה. גם עם הימנעות של בנט, הימנעות שלו, וכל הגוש האחר ילך עם המשותפת, כי ליברמן יכול ללכת איתם, גם אין להם מספיק להפיל 58. וצריך לשים את זה על השולחן. אגב, בוא, מספרית אין לו ברירה. משפט אחרון, עכשיו בגלי צהל, בני בגין אומר, וזה לא מפתיע, כן? הוא אומר, הרי גדעון סער טען שהוא יעשה את הרפורמות במערכת המשפט, עכשיו בני בגין אומר, בשנתיים הראשונות לא נבצע שום שינויים במערכת המשפט. אתה מבין? אם כבר מי שהיה לו לרגע מחשבה... הזכרת לי את הרצל אמר, בגין אמר. יאללה, טוב. מבזה את השם בגין. טוב, תודה רבה לך. יום נפלא, פרסומות, הפסקה, אנחנו מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, שעה וחצי כמעט מאחורינו, ארז צדוק, הזמן טס לו, אה? הזמן טס, לגמרי, כשנהנים. מעניין כמה התחסנו עוד בשעה וחצי האחרונה, וגם... טוב, יפה, יפה. אלי ציפורי, בוקר טוב. בוקר טוב. אז בסדר, מה שלומנו? שלומנו, ברוך השם. רגע, נסמס למנדלבליט שיגיד לנו מה לענות. אולי זה, אבל הוא לא עונה לי. אתה יודע, אני באמת הזמנתי אותו כמה וכמה פעמים להתראיין לי, בערוץ 20, והתשובות אפילו לא מתחמקות, כאילו לא עכשיו, לא על הפרק, כבר זה הפך להיות. כאילו, חד משמעי, אליכם אני לא בא להתראיין, ליתר הוא מגיע. סיקור חיובי על מלא מלא. ליתר הוא מדליף בעיקר, לא יודע. לא יאמן, זה באמת לא תאמן ההתנהלות הזאת. שאלתי את בן גביר אם תדרשו, אם תיכנסו לממשלה, אם תדרשו דבר ראשון לפטר אותו מתפקידו. הוא אמר שגם ככה במילא הוא מסיים בקרוב את תפקידו, אבל אני אמרתי לו במפורש, המהלך שכזה זו אמירה, אמירה לעם ישראל שאנחנו לא מוכנים לקבל את זה. נכון, אני חושב שמזמן היה כבר צריך להדיח אותו לאור ההתנהלות שלו, גם בעבר וגם בהווה. אם בית משפט מותח עליו ביקורת כל קשה על העניין של האישורים, אז זה צריך לדבר בעד עצמו ועל דברים אחרים. ההתנהלות שלו היא התנהלות מחפירה, פשוט מחפירה, כי מי שעומד בראש שלטון החוק, הוא לא היה ראוי מלכתחילה להיות יועץ משפטי לממשלה, והוא גם מוכיח את זה כמעט בכל פעולה שלו. כמעט בכל פעולה שלו. ראיתי שכתבת כמה מילים על הדברים שאמר נתניהו, שאין לו בעיה עימות עם יאיר לפיד. אם יאיר לפיד יבוא ויאמר שהוא מתמודד לראשות הממשלה, מה שהוא לא אומר עכשיו. ואני חושב שטוב עושה נתניהו. אי אפשר לעשות עימות עם כאלה שהם 10-8 מנדטים, ועם כאלה שלא אומרים שהם רוצות לראש הממשלה, אז בשביל לעשות איתם עימות. בוודאי שנתניהו צודק, אבל כולם, אתה יודע, יאיר לפיד מסתתר וכמובן מסתיר את השאיפות האמיתיות שלו. בוודאי שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, אבל הוא מפחד. יאיר לפיד הוא זה שמפחד מאימות, במיוחד
בענייני כלכלה. הרי הוא הוכיח, הוא אמר בעבר שהוא בור בענייני כלכלה, הוא הוכיח את זה גם במשרד, בקורונה הקצרה שלו, במשרד האוצר. והוא באמת, כשאתה לוקח את העניין הכלכלי ואתה משווה בין נתניהו ליאיר לפיד, זה מגוחך, זה ענק מול גמד. ליאיר לפיד אין שום מושג בכלכלה, לא שיש לו מושג בדברים אחרים. הוא מצליח עם קמפיין של שתיקה, וגם אני חושב שהאינטרס של נתניהו לנפח אותו כדי לגמד ולשאוף מנדטים אחרים, זה עובד לו, זה עובד לנתניהו, כן. וכנראה יעבוד לו בהמשך עד סוף הבחירות, מקווה שכך. אוקיי. אלי, כתבת פוסט שבו אתה מסביר למה בעצם שר מתרסק בסקרים. תן תקציר לצופנו שלא קראו עדיין את הפוסט. כשאתה בוחן את הרקורד הביצועי של שר, גם במשרד החינוך, במיוחד במשרד החינוך, אתה רואה שהדברים לא כצעקתה, כפי שמכרו אותו. מכרו, מה עשתה פה התקשורת? לקחה פוליטיקאי בינוני מינוס. כרגיל, הפכה אותו למשיח החדש, עטפה אותו באיזה אריזת צלופן נוצצת. ואחרי שפותחים את זה, אחרי שורת רעיונות, אתה מגלה פוליטיקאי מאוד אפרפר, שאין לו יכולות מהותיות. ואין לו רקורד ביצועי מרשים. ואתה מגלה מתחת לעטיפה הזאת שאין שום, אין שום מנהיג, גם לא ימין אותנטי, אבל אתה, אנחנו כולנו עובדים, תראה. אני הייתי בתקופה ארוכה בגלובס, אני זוכר את התקופה הזאת שהתפרסמו פרסומים מביכים על גדעון סער. שהיום משום מה לא עולים והתקשורת כולה מסתירה אותם. היו פרסומים מאוד וחיים. היו גם שאמרו שבגלל התחקירים שאמורים לצאת הוא פרש אז מהפוליטיקה. נכון, הוא יצא לפסק זמן. הוא הפעיל בועז וארז מכבש של לחצים מאחורי הקלעים למנוע פרסומים כאלה, וזה עוד עיתון יחסית קטן גלובס. הוא לא בחל בשום דבר, זה מה שאני יכול להגיד. הוא לא בחל בשום דבר, זה איש שיש לו אנשים שמונחים בכיסו בתקשורת, הם דחפו אותו בסיקור תקשורתי אוהד, ברעיונות מלטפים, אבל כבר אי אפשר למכור בלופים. אי אפשר כן. למכור בלופים. כשאתה מרעיון לרעיון, אתה רואה שהאיש הוא מאוד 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 אפרפר, ומתחת למעטה הזה שמוכרים אותו כממלכתי, כימני, מסתתר מישהו, בוא נגיד את זה בצורה הכי פשוטה, חתרן בלתי נראה, הרי ידוע לכל הברנז'ה התקשורתית שהוא זה שתדרך אין ספור פעמים, עוד ביותו בליכוד, נגד נתניהו בצורה בוטה ביותר, אז שיוריד כבר את הכסות הממלכתית מעל, אתה יודע, מעל הדמות שלו, מאחורי זה מסתתר מישהו ש... איש מאוד אלים מבחינה תקשורתית, איש מאוד בוחש בתקשורת, נגד נתניהו, לא מהיום, לא מהתקופה בתקווה חדשה. כן. אלי, אני רוצה לקחת אותך לעניין אחר רגע, לאותה מלונית קורונה וירין שחף ששוכב עם ילדה בת 13, צריך להגיד מלונית קורונה של נערות במצוקה, הפרקליטות, במקום להאשים אותו באונס, ילדה בת 13 אומרת, בעילה בהסכמה, כל העולם יוצא נגד הפרקליטות, כל העולם, כולל ממלא מקום פרקליט המדינה שאומר להם לבדוק את זה שוב. מי מצדיק אותם? גליקמן. תגיד, זה מלא, זה אשכרה, דוברות מלא. רגע, מה אדון גליקמן מעניין את התוכנית שלנו? בואו, אני רוצה לשאול. ידעתי שזה... זה לא מעניין, אם אתה יודע, זה לא מעלה. אלי, עזוב אותי, באמת לא רוצה גליקמן, עשו לי טובה. לא מעניין אותי גליקמן, חבר'ה, לא מעניין אותי. אתה יודע, זה מראה את הצביעות, בועז, של התקשורת, את השירות המלא שלה. אבל אתה כל מחלם, אז זאת אין לך צביעות. באמת, הם לא מעניינים אותי, עשו לי טובה, חבר'ה. אתם יודעים שזה לא מעניין אותי, לא אצלי בתוכנית כל הציוצים של זה, והוא, זה אנחנו ערוץ 20, מה אכפת למה הם אומרים? אלי, יקירי, הכנסות הגז, הנה משהו שארז יואב. אני הכנתי לך את זה, ארז, ואתה מעלה לי את הדליפמן הזה. אלי ציפורי כתב, הכנסות הגז יגיעו למאות מיליארדי שקלים, כל מה שאמרו מתנגדי מתווה הגז לא יתקיים וכולי, הנה, יש לכם שיח. אני אז היה לי דיון
דין הדברים עם ארז. אני מקווה שהוא מבין שהוא עשה טעות שהוא חבר לאנשי השמאל, שלדעתי הם, אתה יודע, הם גם כל הזמן הציגו אותו, הנה, יש איש ימין שמתנגד למצווה כזה. זה לא עניין של שמאל ולימין, זה בהחלט ההזיה שמאל וימין. תראו, מה שקרה במתווה הגז, ואני הייתי אז, עקבתי על זה מקרוב, גם כתבתי על זה המון, כל השמאל, והשמאל התקשורתי כמובן, מי שלי, חימוביץ', עד קרן נויבך, ועד העיתון הארץ דה מרקר, התגייס בצורה, כמו שהוא תפר את התיק בתיקי נתניהו, הוא ניסה לתפור את תיק השוחד, לטייקונים, לתשובה, כשנתניהו ושטייניץ מעניקים להם מתנות. בסופו של דבר, שאתה בוחן את הדברים, בחוכמה שבדיעבד, אבל אני לפחות, אני יכול להגיד שאז כתבתי זה עשרות פעמים, בחוכמה שבדיעבד, המתווה הצליח, הוא מכניס כבר כ-5 מיליארד שקל בסך הכל, בתמלוגים, במיסים, ובמס שישינסקי השנה, שטייניץ אומר שעוד 5 שנים זה כבר יהיה בין 5 ל-10 מיליארד שקל, וזה יסתכם במאות מיליארדי שקלים, משהו יצוות 400-500, זה נכון שזה פחות מהערכות הקודמות, אבל צריך לחשוב שיש ירידת מחירים עולמית בענייני הגז, אבל מה שקרה הוא, קודם כל הדמוקרטיה לא נחרבה כמו שהם אומרים תמיד, תמיד הם מגייסים את הדמוקרטיה, בשביל להגיד עד כמה מצבנו גרע. אז הדמוקרטיה הישראלית שרירה וקיימת. יש תחרות, המונופול כן התפרק, גם זה אני, כן. אני חשבתי שהמונופול לא התפרק, אבל הנה הוא התפרק בזכות מתווה הגז. יש תחרות, יש ירידת מחירים, וגם החוזה מול חברת החשמל, החוזה העוגן, לאט לאט מתמסמס לו, כי יש תחרות מהמאגרים החדשים, ולכן המחיר יורד, והמשמעות היא, בסופו של דבר, שאתה מדבר מבחינה סוכנית, יש ירידת מחירי חשמל. זה המהות. כן, יש פה הכנסות ממאות מיליארדי שקלים, ויש פה תחרות, ויש ירידת מחירים. ועוד היד נטויה, צריך לומר, בחצי משפט, אלי, בחצי משפט. נגמר לנו הזמן, אני גם רוצה להגיד, אלי, אני... נרחיב עם איציק ישוע בעניין הזה. אלי, בוא, אנחנו חייבים... העיכוב של 2.5 עלה לנו עשרות מיליארד שקלים במתווה הגז. זה מה שגרמו הנזק... נכון. עוד נרחיב בעניין הזה. אלי ציפורי, פרשננו, תודה רבה לך, והמשך בוקר שקט. הפסקה קצרה, אנחנו מיד חוזרים. בוקר טוב ישראל, חזרנו, אני לא יודע מה יותר גבוה, הנביחות של הכלב שלי או הביטקוין שאף למעלה. ארז עכשיו חוטב את הסעיף, ואיציק ישוע מבסוט. בוקר טוב, איציק. איציק? איציק. הוא סופר את הכסף. אוקיי. שמעת מה שאמרתי? לא שמעת. בהחלט. בהחלט, אז הנה, ארז. הוא פשוט היה עסוק בלספור את הכסף, ולכן הוא לא ענה. איציק, טוב, ואז התחיל עם הביטקוין, אתה רוצה להגיב על זה? 60,000 דולר? שער ביטקוין? שיא חדש? כן, סביב אנחנו להערכתי רק בהתחלה. מוזר ככל שזה נשמע, ארצות הברית התפיסה עכשיו כסף, כמו במחזור הקודם, והולכת לחלק עוד פעם צ'קים לכל אזרח. ראינו שהאמריקאים, לפחות הצעירים שבהם, לא שמים את הכסף בדיוק בתוכניות חיסכון בבנק, כי מה יש בבנק? 1%, 2%, 3% ריבית. אתה מדבר, צריך להגיד רק שהציבור יהיה איתנו, אתה מדבר על ה-1.9 מיליארד דולר, טריליון דולר שאושרו בסנאט עבור ביידן כמענקים לאזרחים אמריקאים. בדיוק, ביידן, ממש כמו טראמפ קודמו, הולך לחלק כסף לציבור על מנת לעזור לו בקורונה. מה עושה הציבור בתגובה? לא שם את הכסף בחיסכון, אלא משקיע אותו במניות ובביטקוין, כי שם יש 6% הזדמנות להרוויח אחוזים יותר גבוהים, ולשם הולך רוב הכסף. אגב, כן. זה כל כך משעשע שעוד לפני שחולק הצ'ק הראשון, ביידן כבר אמר שבקרוב אני אכריז על צעדים נוספים לעזור לכלכלה, זאת אומרת עוד הזרמת כסף, עוד ירידה בערך הדולר, וכמובן בריחה שוב של כסף בין היתר למניות וביטקוין. כן, וחשוב להזכיר לאנשים, מה שעולה גם יורד, תיזהרו, מפרגן אלה שמרוויחים, אבל מה שעולה גם יורד, תיזהרו. כן. בוא נעבור לכלכלת ישראל. אם עולה הסוכר לא יורד הקולסטרול, זה לא תמיד נכון. טוב, כן. בוא נעבור לכלכלת ישראל, איציק, מה צפוי לנו בשנה הקרובה לדעתך? תראה,
אני לא יודע מה יסתכל קדימה, אבל אני יכול להסתכל אחורה רק מהיומיים האחרונים, ואני יכול להגיד לך שהמצב נראה פחות או יותר אופטימי, ארז. קחו את הנתונים של הגידול בהוצאות כרטיסי אשראי מיום שישי האחרון. ביום שישי האחרון היה זינוק ב-15% של הוצאות האשראי של ישראלים, של צרכני הקצה. עכשיו זה יפה, כי זה, רוב ההוצאות הלכו לענפי הלבשה, הנהלה וכו' וכו', מה שנקרא, חנויות, עסקים הקטנים, אנשים הסתובבו והוציאו. זה טוב. דבר שני שהוא חיובי, זה שההלוואות של העסקים של הישראלים, שהם בערך 200 מיליארד שח, הוקפאו קרוב לתחילת המשבר. ובריבון האחרון, עסקים התחילו להחזיר הלוואות. זה אומר שמתחיל להיכנס כסף לעסקים האלה, והם יכולים לשלם בחזרת את ההלוואות שהם לקחו. זה סימן חיובי שהכלכלה נעה. עכשיו, באיזה צד היא נעה? בצד שהייתה תקועה. אבל אני מזכיר לכם שלאורך כל הקורונה, הקטר של המשק, יצרן היצוא הכי חזק שלנו, ההייטק, ימשיך לעבוד חזק, הוא ימשיך לעבוד כרגע. זאת אומרת שההייטק ימשיך לרוץ קדימה כי הוא לא באמת עצר אף פעם, אבל שאר הענפים מתאוששים. הם מתחילים להחזיר כסף, כי כסף נכנס אליהם. זה סימן חיובי מאוד. כן. אגב, רוב הענפים, צריך להגיד, עבדו בקורונה, לא רק הייטק. אנחנו יודעים מהסטטיסטיקה של בנק ישראל, שעוד בסגר הראשון שהיה הכי הרמטי וכולם נשארו בבתים, 80% מהמשק במונחי תוצר עבדו. בשאר הסגרים כמובן ובין לבין זה הגיע ל-95% מהמשק שעבד. זאת אומרת, אותם עסקים שנסגרו, יציק, היו בעצם עסקים שמעסיקים הרבה עובדים וטוב שנסגרו בגלל הקורונה. אבל מצד שני, התרומה שלהם לתוצר, לכלכלת ישראל, הייתה מאוד מאוד נמוכה, בגלל זה גם הכנסות ממיסים בקושי ירדו. זה תכנון מאוד חכם, אני חושב, של הממשלה. זה גם בא לידי ביטוי פתאום במספרים. אנשים לא מבינים איך יכול להיות שהפגיעה, אחרי שנה כזאת קשה, היא לא כל כך קשה כמו שראינו, כי כנראה מי שהיה טוב, מי שייצר ערך בצורה משמעותית, כמו שאמרת, המשיך לעבוד, עסקים טובים המשיכו לעבוד, המשיכו למכור, המשיכו לייצר, אבל עסקים שגם ככה קרטעו, שגם ככה משהו בעייתי במודל העסקי שלהם, קרסו, אבל זה לא השפיע על המשק, כנראה לא באותה צורה שפמפמו לנו בתקשורת. כן, ואני רוצה להגיד משהו גם איציק, תשמע, אלה שיוצאים נגד המענקים ונגד החלט, צריך להגיד שהמענקים והחלט ודמי האבטלה מגיעים לחלשים בחברה. לא רק המענקים, בעיקר דמי האבטלה והחלט, מגיעים לחלשים בחברה. והחלשים בחברה זה אלה שנפגעו הכי הרבה במשבר הזה. החזקים בסדר גמור, הם כמעט לא נפגעו, הרבה מהם גם התחזקו והתעשרו במשבר. מי שרוצה לבטל את דמי החלט ודמי האבטלה ואת החלט, צריך להגיד, זה מסייע לחלשים בחברה. זה נכון, זה גורם לקצת בעיות בתעסוקה כרגע, עובדים על זה, אבל זה מסייע לחלשים שכן נפגעו במשבר. אני חושב שבאופן כללי, החלט ראינו אחרי הסגר הראשון ואחרי הסגר השני, נתונים של מדינת ישראל הרשמית, כן, החלט הציל גם הרבה עסקים חלשים, זאת אומרת, עסקים שהיו צריכים להיסגר, שלא יכלו לשלם משכורות, המדינה הבאה נכנסה, הכניסה את היד לכיס, עזרה להם, העסקים האלה יכלו להמשיך לחיות, כי הם לא היו צריכים להוציא עוד כסף על תחזוקה של עובדים ומשכורות. אז נראה לי שגם באותם עסקים חלשים, שלא יוכלו להתמודד עם הסגר הזה. אנחנו נראה גם בסוף הריבון, גם באחרי היציאה עכשיו מהסגר, עסקים ששרדו בזכות החלט. אבל כן, עדיין צריך לחזור לנקודה המקורית. אסור להאריך את החלט אחרי יוני, אסור בתכלית האיסור. אין לזה מקור תקציבי, זה חובות שנערמים על חובות, על חובות של מיליארדים שיהיה לנו קשה מאוד להחזיר. זה גם חשוב לשים על השולחן. כן, תגיד, אגב, אנחנו ירדנו, תכף נדבר גם על החובות, אבל אנחנו ירדנו 2.4% רק בשנה הזו, 2.5% המעודכן, אני צריך להגיד המספר המעודכן בשנה הזאת. סינגפור ירדה כמעט 6% בשנה הזאת. בסינגפור עובדים על תוכנית ישראל? אוי, זה חזק. אוי, זה חזק. לא יודע, אולי. אני לא יודע, אני אומר לך, אני לא הייתי מזלזל בתוכניות שמדברים עכשיו מפלגות שונות על הורדת מיסים, זה דבר נכון, אחרי משברים אתה רוצה לעודד את האנשים לצאת וליזום ולעשות, כל מי שמדבר... גם נתניהו אמר, גם נתניהו אמר שהוא רוצה להוריד מיסים, אבל הוא מדבר על התוכנית כללית, קופי פייסט. תראה, אבל כלכלית הוא נכון, אנחנו ראינו את זה גם ככה את כל המשברים הכי גדולים בהיסטוריה,
שים לב איזה צמיחת עסקים הייתה. קח את מלחמת העולם השנייה, כשחזרו אותם מאות אלפי מיליוני חיילים לארצות הברית, ולא היה תעסוקה, והמדינה הורידה מיסים, ועודדה אנשים ללכת לזום, תראה כמה עסקים צמחו. אז אני חייב איציק לשאול את שניכם. בעצם שלאחר מכן. מבין כל השחקנים הפוליטיים שנמצאים היום, על מי אתה הכי סומך שיחזיר אותנו למצב כלכלי הטוב ביותר? אני מסתכל אחורה, ב-2003 נתניהו... שאלתי שם, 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 עזוב עכשיו פילוסופיה. שם. מי מבין כל המועמדים, לראשות ממשלה... איציק, אתה רוצה לחשוב, אתה רוצה לחשוב בזמן שאני אענה? תן לשמוע אותו. שאלתי אותך מי מבין האנשים, לא, זה לא הולך שניים ביחד, אחד מהם. אני רוצה שיורידו מיסים, לא מעניין אותי מי. אז אני אגיד, שאלת את שנינו, נכון? כן. נתניהו. אני חושב, תראה, נתניהו גם הוריד, צריך להגיד, הוא הוריד את החוב שלנו מ-2009 ועד תחילת הקורונה בצורה משמעותית, הביא לצמיחה, צריך להגיד שהוא עשה פה דברים טובים, למרות שרי אוצר גרועים שהוא נאלץ לשים אותם שם בגלל כדי להקים קואליציה, צריך להגיד את זה גם, והוא הביא אותנו לביצועים מאוד מאוד טובים למרות האילוצים הקואליציונים האלה. לי אין ספק שהאיש הכלכלי שאני בוחר, זה נתניהו. אבל בואו, אל תזלזלו. אתמול ראינו את נתניהו עולה בשידור ומדבר על הורדת מיסים. לא שמענו את נתניהו מדבר ככה כמעט עשור. ומי שהוביל אותו לשם, מי שהעלה את הנושא הזה לסדר היום, זה נפתלי בנט. וצריך באמת לפרגן לו שמעלה את נושא המיסים לסדר היום הציבורי והפוליטי. ומגיע לו כל הפרגון על כך. על זה צריכים לדבר. אני חולק עליך. דרך אגב, הוא אמר גם אצלי, גם איתי דיבר על הורדת מיסים. אני חולק עליך ואני אגיד לך למה. כשנפתלי בנט אומר, אני רוצה להוריד את המיסים ב-15% בבת אחת, מ-30% ל-15%, מ-45% ל-30%, זה כמו שכחלון אמר שהוא רוצה להוריד את מחירי הדיור בהתחלה ב-25%. אבל אנחנו בעד שכולם יהיו, לא ירצו ריאלי, להוריד מיסים. יודע? אנחנו בעד, בעד, בעד. נכון, אבל אתם יודעים שיש ריציק, פה יעדים לא ריאליים. שכולם בן צער, שכולם יקפצו על העגלה הזאת, וגם יעמדו בזה, לא רק יגידו. כן, אבל אתם יודעים שיש פה... כן. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. נפתלי בנט מה שהוא עשה, זה לראשונה מאז נתניהו של 2003, בא פוליטיקאי ושם יעד מדיד של מספר, לאן אני רוצה להוריד את המיסוי ואיזה תקבולים המדינה יכולה לקבל מהסיפור הזה. וזה בהקשר הזה, באמת מגיע לו כל הפרגון. לשים מספר... הלו, ידידי היקר, אבל זה לא ריאלי, אחי, אני אגיד לך למה זה לא ריאלי. רגע, בדיקת עובדות, בדיקת עובדות, אתה רוצה שאני אזכיר לך מהר, לפיד עשה, אמר ועשה, אתם רוצים מע"מ אפס, ועם רוכשי דירה, וכל ה... מה אתם שוכחים? יש הרבה שדיברו וקשקשו ואמרו דברים שלא יכולים לצאת במציאות. לא, אבל צריך לומר את זה, זה לא רק בנט. לי חשוב להגיד... דיברו על זה גם לפני. כן, לי חשוב להגיד דבר אחד, איציק. בנט אומר עכשיו שהוא רוצה להוריד מיסים, ואיך הוא יממן את זה? דרך מלחמה במגזר הציבורי, וכל הדברים האלה. מה בנט, רגע, שנייה, מה הוא עשה? כן, אבל מה הוא עשה כשהוא היה בקואליציה? מה הוא עשה כשהוא היה בממשלה? הוא הצביע בעד הרפורמה של כחלון בחברת חשמל שהטיבה עם ועד העובדים של חברת חשמל. הוא הצביע בעד מיסוי, בעד המלחמה של כחלון במשקיעים הוא הצביע בעד, והוא לא פצע פה, הוא לא מרמילה נגד. אז אני אומר, תוכניות זה אחלה, זה יפה. הרי הוא יודע שכולם רוצים להוריד מיסים, אז הוא בונה תוכנית, אבל הוא לא עושה כלום בעניין. אחרי שלפיד אמר בזמנו כשר אוצר, שגזרות קשות עכשיו על הציבור, כי אנחנו בגירעון של, הולכים לגירעון של 50 מיליארד, בנט אמר, אין מה לעשות, אני איתו, צריך עכשיו גזרות קשות על הציבור. זאת אומרת, לא להוריד מיסים, אלא ההפך. ועכשיו ב-150 או יותר, או 160, הוא אומר הפוך. גם זה צריך לומר, כן, איציק. אוקיי, אני אגיד את המילה הבאה. אז עדמו אותי רגע מהשיח הפוליטי. הדבר החשוב שנאמר פה בשתי הצדדים, כנראה גם אצל נתניהו וגם אצל בנט, שהכסף יגיע עכשיו לא מהמיסים שלנו, לא לעלות מיסים, אלא לקצץ אצל הממשלה. וכשאומרים לקצץ אצל הממשלה, זה לקצץ בסקטור הציבורי שעולה לנו כמעט מחצית מתקציב המדינה. ומי שמפמפם את עליות השכר בסקטור הציבורי זה ההסתדרות. ומי שידע לפרק אותה ולהילחם בה, ולהפסיק את כל השביתות והתוצאות שבהם יונקים כסף פשוט בכוח מהמיסים שלנו, הוא יהיה גדול, הוא יהיה חזק, ובו צריך לתמוך. אבל הם תמכו בהסתדרות. ולכן הוא צריך, ולכן בנט צריך להגיד שהוא יצטרף לממשלת 61 כדי שלא יהיו עוד פעם בחירות ועוד פעם אין לנו כסף. אתה יודע מי היחיד, אתה יודע מי היחיד שנלחם בכחלון שטיב עם ועד עובדי חברת חשמל? מי היחיד שנלחם וצעק על זה בתקשורת והכל? בצלאל סמוטריץ'. היחיד.
כולם היו בעד, אז עזוב אותי תוכניות. מבחינתי התוכניות, ואתה יודע למה? ורגע, עוד מילה אחת, עוד משפט אחד. אמרת שבנימין נתניהו לא מציג תוכנית. אתה יודע למה בנימין נתניהו לא מציג תוכנית? כי יש לו את מה שהוא עשה. התוכנית שלו זה מה שהוא עשה, ואחרים מציגים תוכניות, אבל עשו ההפך. מבחינתי התוכנית של בן אדם זה מה שהוא עשה בפועל. תעשה בקדנציה הבאה משהו אחר. זאת תהיה התוכנית שלך. איזה אתה חביבי היום. רגוע. מעשים, לא, אני רוצה מעשים, נמאס לי מהאנשים שמציגים תוכניות, אבל עשו בדיוק ההפך. התוכנית זה מה שעשית. זאת התוכנית שלך. תעשה יותר טוב בפעם הבאה, זאת תהיה התוכנית הבאה שלך. אבל למה אתה מציג לי תוכנית? אתה קצת סופר לכל. גם נתניהו מציג תוכנית, אומר ללא מוריד נזרים. לכתוב אפשר הכל. זה תוכנית. בוז, אתה יודע, אתה יודע, ואיציק גם יודע, אתה יודע, משפט ואיציק דבר, אתה יודע, ואיציק גם יודע, שבמגזר העסקי אומרים, מה משותף לתוכניות ולנקניקיות, מי שהכין אותם בחיים לא יאכל אותם. זה הכל, בוא נראה מה עשית באמת, עזוב אותי מתוכניות. טוב, אז אני לא אהיה במגזר הזה. אני רק אגיע, שימו לב, ההצלחה של בנט, או כל מי שמדבר היום על הורדת מיסים, היא בעצם העובדה שאנחנו מדברים על זה עכשיו. אנחנו מדברים על זה לפני בחירות. מתי דיברו פה לעניין בשנים האחרונות לפני בחירות על המס, על ההכנסות שלנו, על ההוצאות שלנו, של האזרחים? וזו ההצלחה שנפתלי בנט שהוא מצליח להביא. עכשיו, אני לא אומר את זה כי תומך בנט או מצביע בנט, אבל הוא בהחלט הצליח להכניס את הדבר הכי חשוב לאזרח, שזה הכיס שלו, לסדר היום הציבורי והפוליטי בבחירות הקרובות. לא דיברו על הורדת מיסים לפני, לא דיברו על מגזר ציבורי לפני, אני חושב שדיברו על זה כל הזמן. בצורה שאנחנו יכולים למדוד את הפוליטיקאים עם יעדים ברורים לכמה אני רוצה להוריד את מס החברות ואת המע"מ. אני מזכיר לך, גם בנט עצמו לא דיבר על זה עד לפני שהוא הבין ש... גם בנט לא דיבר על זה עד אחרי שהוא הבין שהאמירה הזאת עם אני אחזיר 400,000 לעבודה וזה, שזה נפל, ואז פתאום הומצאה לתוכנית סינגפור, צריך לומר את הדברים האלה. גם הוא לא דיבר על מיסים עד ללפני שבועיים. גם את זה צריך לומר, וברגע שאין מה לדבר מבחינת ימין, הרי הוא אולי מדבר על מיסים, אבל על ריבונות פתאום הוא לא מדבר. הוא מדבר על זה, ועל זה הוא לא מדבר. אז כל פעם זה דיבורים, דיבורים. אני מזכיר לך שגם אלה לסדר היום את הריבונות, ומה יצא מזה? נו, אני בעד מה שאתה אומר, בוא, אז אין לי בעיה שהוא ידבר. כן, זה לא אומר, מה שארז אומר... לא, אבל מה שארז אומר... מה שארז אומר... אבל ברור לכולנו שנתניהו יישב עכשיו ויהיה אובססיבי על הכלכלה, כי האיש הזה אובססיבי, הוא היה אובססיבי על הכלכלה כבר פעמיים, והוא הוציא אותנו במשברים. זה ברור שזה חלק... החלק מהמהות של נתניהו ותפיסת עולמו זה הכלכלה, הרי הכל בא מהכלכלה. הסכמי השלום האלה זה כלכלה, זה מביא כסף. לגמרי. כל הדברים האלה זה כלכלה, הגז זה כלכלה. זה, הוא כל היום מתעסק בכלכלה, לנתניהו לא צריך להגיד הוא יתעסק בכלכלה בגלל שמישהו אומר. המהות שלו, ההתעסקות שלו היא בכלכלה. אגב, ההסכם שהוא הביא, הסכם ההשקעות שהוא הביא עכשיו מהאמירויות, שזה באמת בלתי נתפס, למה אף אחד לא מדבר על זה. אני לא יודע מה קרנות שהולכות להשקיע בישראל הן קרנות ריבוניות או לא, אבל זה לא חשוב. לא מדברים על זה, כי זה טוב לנתניהו. 10 מיליארד דולר, האמירתים הולכים להשקיע פה... איציק ישועה, באוזן ששומעת אצלי, לא כמו אצל גנץ, אומרים לי שאני צריך לסיים. אז תודה רבה לך, והמשך יום טוב. ארז צדוק, תודה רבה גם לך. תודה רבה לכם הצופים היקרים שלנו. תודה רבה לכם הצופים היקרים שלנו. המשך צפייה מנה אחרינו, מניע אסיאג. יום מלא ונפלא לפנינו בערב. שפטל, שמאי, גיסריה, הכל מעניין. ביי ביי.